אסונות טבע מתרחשים כעת בעוצמה ובתדירות שלא הייתה כמותה בהיסטוריה. מהי הסיבה לריבוי אסונות הטבע בכל העולם? מדוע תקשורת המיינסטרים כמעט ואינה מדווחת עליהם? האם הם מעשה ידי אדם? הנדסת אקלים? או התחממות גלובלית? איך כל זה קשור למעגלי תבואה? לאנרגיה החופשית עליה דיבר ניקולה טסלה, לאלים של המיתולוגיות השונות? מהו דין מן הטבע אשר כל הנבואות מדברות עליו, ומי למעשה אחראי על הוצאתו לפועל? אולי מה שנראה בעינינו כאסונות הוא בכלל משהו אחר? ומה אנחנו יכולים לעשות כדי להינצל מפני מה שעומד להגיע? אנו מזמינים אתכם להרצאה אסונות טבע, משבר אקלים או הדין האחרון, ולהיחשף לידע על מה שמתרחש עכשיו בכל העולם. ערב טוב לכולם. יש לנו מסע היום ארוך במיוחד, גבוה במיוחד. ההרצאה הזאת יוצרת מארג בין ראשית הבריאה ממש ועד ימינו אלה, בין ימים קדומים לעת החדשה. והידע שאתם הולכים להיחשף עליו בהרצאה הזאת זה קרוב לוודאי, אני כמעט אומרת בביטחון, שאף אחד לא יוכל לתפוס אותו בשעתיים הקרובות שאנחנו הולכים לבלות ביחד. אבל במידה והרוח שלכם ערה, במיוחד המצטרפים החדשים לבית הספר, אתם תקלטו פה תדר מסוים, אתם תקבלו כוח. התובנות יעזרו למחפשים הרציניים להבין את ההקשרים של תקופה גורלית שבה אנחנו נמצאים. שיהיה לנו בהגשמה כמו שאנחנו רואים בבית הספר, ואנחנו נתחיל בפרק הראשון שהוא למעשה סיפור. אז משל האורחים גסי הרוח. היה פעם מלך אוהב ונדיב, אשר ציווה על משרתיו הנאמנים לשקוד ולהכין גנים מרהיבים ביופיים ומופלאים בשפע המצוי בהם. כל זאת על מנת שיוכלו להוות מקום משכן זמני עבור אורחים אשר זקוקים לשהות בהם לצורך התפתחותם, ואשר בתמורה יתרמו האורחים מכישרונם הייחודי לשגשוגם, תוך שהם יתאימו את עצמם באופן הרמוני לסדר המופתי אשר מצוי בגנים. המשרתים אשר תמיד שמחו לעבוד בשירות המלך, עשו את מלאכתם נאמנה, וחיכו בקוצר רוח לשיתוף פעולה עם האורחים, בעלי אותו כישרון מיוחד. אולם מה רבה הייתה אכזבתם כאשר אורחים אלה הגיעו, ולא רק ששכחו שהם אורחים, אלא שאף החלו להתנהג בגסות רוח. האורחים החדשים טענו שהגנים שלהם, שהם נועדו לספק את תאוותיהם בלבד, ולכן לא היה להם שום עניין לטפח אותם עבור הדורות הבאים, והם החלו להרוס אותם. החמורה מכל הייתה טענתם שהמשרתים הנאמנים ואף המלך עצמו כלל אינם קיימים. המשרתים היו מאוד עצובים מכל זאת. הם לא הבינו מדוע האורחים מתנהגים בגסות רוח שכזאת, ומהו בכלל הכישרון המיוחד שאורחים אלו היו אמורים להביא לידי ביטוי. שכן, חוץ מהאנוכיות והבאת חורבן על כל מה שהמשרתים שגדו לבנות ולטפח עבורם, האורחים, שבינתיים הכריזו על עצמם כבעלי בית, לא התבלטו בשום תכונה חיובית. אז החלו המשרתים הנאמנים שבתחילה גילו את פניהם המחייכות והמהירות לאורחים מתוך הציפייה לקשור עמם קשרי חברות, להסתתר ולברוח מפניהם. אולם בפקודת המלך, שהיה לא רק אוהב ונדיב, אלא היה גם ערך אפיים ורב חסד, הם בכל זאת המשיכו בעבודתם. זאת משום שהם היו נאמנים למלך, אשר רצה לתת לאורחים הזדמנויות חוזרות ונשנות, לכפר ולשנות את התנהגותם הרעה, ולהגשים את המטרה אשר לשמה הם נשלחו אל הגנים המופלאים. לכן, כדי לעורר את האורחים גסי הרוח, המלך החל לשלוח עליהם שליחים. אולם האורחים היכו וגרשו אותם מקרבם. המלך אף שלח עליהם את שני בניו האהובים, אולם הם התעללו בהם וגרמו לבסוף למותם. מדי פעם המשרתים הנאמנים אף נדרשו להעניש את האורחים, כדי שאולי הסבל יעזור להם לחזור לדרך הישר. אולם כל זאת לא הועילו להפסקת הבורות, היהירות, ההרס והחורבן מצד האורחים.
אבל המלך הבטיח לעוזריו הנאמנים שיגיע היום בו גם תקופת החסד ארוכת השנים הזאת תסתיים. אז יגיע זמן סגירת החשבון הסופי, בו המשרתים יורשו להיות המוציאים לפועל של חוק סיבה ותוצאה, להרוס את כל מפעליהם המכוערים של האורחים גסי הרוח, ולסלק אותם מן הגנים המוארים. האורחים שלא הבינו שהם לא בעלי הבית, יאלצו אז לחזור לביתם, אבלים, חפויי ראש ובידיים ריקות, על כך שבזבזו את זמן החסד שניתן להם להתפתחות בגנים המוארים. לעומתם, מתי מעט שהיו רוחים מלאי ענווה והודיה, ועבדו בשיתוף פעולה עם המשרתים למען כבודו של המלך, יחזרו לביתם, זקופי קומה ושמחים עד אין קץ, לנצח נצחים. אז המשל הזה הוא יתואר במהלך כל ההרצאה מכל מיני זוויות. אנחנו בעצם רק נרחיב כל פעם את ההבנה שלו, אבל עכשיו בואו נבין אותו קודם כל ברמה הבסיסית. אז המלך הוא כמובן מלך מלכי המלכים, בורא עולמות, שברא את כל הבריאה, ונתן לנו אפשרות, אנחנו בני אדם שהמקור שלנו בספירה הרוחנית, שיש לה גם שם אחר שהוא גן עדן, להגיע אל העולם הזה, אל עולם החומר, לצורך התפתחות. או ליתר דיוק, לעבור ממצב של חוסר מודעות למודעות, דרך התנסויות בעולם החומר. כן? אז תחשבו על זה כמו זרע, שאנחנו זורים אותו באדמה, והוא זרקוק, כן? כדי לצמוח להיות פרח יפה, הוא זקוק למים ושמש וכמה שערות שיחזקו אותו. אז אותו דבר אנחנו נבט שנכנס, מגיע לעולם החומר כדי לעבור התנסויות ולפרוח ולהפוך להיות בעל מודעות, אבל כמו שהמשל כבר אמר, אנחנו כאן רק אורחים, והתפקיד שלנו זה לא להישאר כאן, אנחנו לא בעלי הבית, באנו לכאן להתארח ולחזור הביתה לגן עדן במצב מודע. ואנחנו קיבלנו את המקום הזה, את הטבע, את הבריאה הזאת. הטבע במושלמות שלו על פי חוקי הבריאה הוא מתנה היפה ביותר שאלוהים העניק לנו כדי שנוכל להתפתח. אבל בדיוק כמו שכאן אנחנו מתחילים להיחשף לידע החדש בהרצאה הזו, בדיוק כמו שאף אחד לא יצפה שבגד או בית או לחם יופיע יש מאין, כן? ללא שיתוף פעולה של ידיים עובדות ופעילות, אז גם הטבע היפה הזה לא נברא יש מאין באוקוס פוקוס שאלוהים עשה, כמו שלימדו אותנו בגן הילדים, אלא הוא נוצר על ידי ישויות אשר התפתחו, וזה מאוד חשוב להבין את זה, מתוך הקרינה של אלוהים. למעשה כל דבר שקיים בבריאה הוא הגיע מאלוהים, אבל לא באופן ישיר, אלא מהקרינה שלו, והקרינה שלו ככל שיורדת למטה היא מתמעטת, והישויות האלמנטליות שהן תוצר של הקרינה של אלוהים, הם בעצם יצרו את הטבע, הם מעניקות את החיות לחומר, ובלעדיהן הוא היה נותר חומר נטול חיים ומת. על הקשר בין בדיוק החיות הזאת לפיזיקה הקוונטית ולאנרגיה החופשית שעליה דיבר ניקולה טסלה, אנחנו נגיע בפרק החמישי. אבל בינתיים אנחנו נראה שהמיתולוגיות השונות, ולזה אנחנו נגיע בפרק השלישי, הם בטעות כינו את הישויות האלה, כמו למשל את פוסדון, אל הים בשם היווני שלו, או נפטון במיתולוגיה הרומית, בשם אלים. אז אנחנו נראה שהם לא אלים, אלא ככה גם נבין למה הם הגיעו לטעות הזאת, אבל בינתיים בוא נראה שגם במקורות שלנו, למשל ניקח את מזמור כ"ט פסוק 1 בתהילים, אז מניחה שרבים מכירים אותו, אבל אף אחד לא שאל את עצמו מה זה בני אלים. הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז. מה פתאום המקרא שלנו שהוא כל הזמן מדבר נגד אלילות ונגד האלים, פתאום מדבר כאן על בני אלים? אז התשובה היא, היו כמובן כמה פרשנים שקפצו ואמרו מדובר במלאכים, לא מדובר באלילים, אבל לא מדובר במלאכים, יש הבדל בין מלאכים לבין ישויות אלמנטליות, מדובר פה בישויות אלמנטליות, שהם בעצם עמלו לבנות את כל ממלכות הטבע האדירות, ולא רק את הימים והערים והצמחייה, אלא את 7 חלקי היקום שעליהם אנחנו תכף נדבר, הגלקסיות, הכוכבים, מערכות השמש וגם כוכב הלכת שלנו. אז כל זה עבודה של המשרתים. אם אנחנו נחזור רגע למשל, אלה המשרתים של בורא העולם שהכינו את כל הבריאה
עבור האורחים האלה, שאלו אנחנו, שהיינו אמורים להגיע עם הכוח הרוחני. מה זה כישרון המיוחד? הכישרון המיוחד זה כוח רוחני, שבעזרתו היינו אמורים לשתף פעולה עם הישויות האלמנטליות, ולעדן ולפתח את הבריאה. והישויות האלה חיכו לנו מיליארדי שנים, הם הכינו את הכל, ובציפייה, בערך לפני כ3 מיליון שנים, נכנסו בני האדם הראשונים, נזר הבריאה, עם הכוח הזה, עם הכוח של הרוח, עם הכוח של הרצון החופשי, עם הכוח היוצר, והמשרתים חיכו לנו, ואנחנו אמורים באמת היינו להיות שליטים של כדור הארץ. אבל כפי שאנחנו יודעים כבר, כמה הרצאות קודמות אחורה, האג'נדה של לוציפר, למי שלא יקשיב אז כדאי להקשיב, כי כל ההרצאות האלה יש להם סדר שמוביל את המאזין והקורא להבנת כל ההקשרים באמצע הרחבים האלה. ברגע שאנחנו הצטמצמה לנו כל התודעה רק לתודעה חומרית, אנחנו בעצם איבדנו לא רק את הקשר עם אלוהים, עם הרוח, עם הספרות, עם התוכנית, אנחנו גם איבדנו את הקשר עם הישויות האלמנטליות שעובדות איתנו ונמצאות ממש בתוך הטבע. ובמקום להבין שאנחנו כאן אורחים, אנחנו התחלנו להתייחס בגלל הצמצום הזה שהפך אותנו לעבדים של האינטלקט, אנחנו מתייחסים לפלנטה הארץ, לעולם החומר כמקום היחיד שיש לנו, ואנחנו עכשיו לא רק חושבים שאנחנו בעלי בית, אנחנו גם, יש לנו מלא מאוויים אנוכיים, אנחנו רוצים עוד, אנחנו רוצים לקחת, לא מעניין אותנו לפתח, וזה מוביל לכל המלחמות ולכל החורבן ולכל ההרס, רק בגלל דבר אחד שאם אתם תזכרו אותו, במקום לשמור על הכמיהה לאור, שזה מה שהיה אמור להיות לנו אם לא היינו מתפתים לפיתוי של לוציפר, זה הדבר היחיד שהיה אמור להיות לנו ככמיהה. התפתחות הרוח והתעלותה מעלה חזרה לגן עדן כרוח בעלת מודעות. אם היינו שומרים על הדבר הזה, אז כל מה שאנחנו צריכים בעולם החומר היינו מקבלים אותו בקלות. אבל בגלל שאנחנו עיוותנו את הכמיהה הזאת ל1,001 שאיפות ארציות, אנחנו קבלנו את עצמנו לתוך המטריקס הזה, ואנחנו בהחלט במובן הזה דומים לאדם שקיבל ממלכה אדירה לידיו, ובמקום זה הוא מעדיף לשחק בצעצועים של גן הילדים. אז אנחנו הם אלה האורחים גסי הרוח שהלכנו והתרחקנו מהשפעת האור, וכתוצאה מכך גם מההשפעה של החברים הטובים והמגינים שלנו, הישויות האלמנטליות. אנחנו חיללנו באופן נבזי את האמון שהם נתנו בנו, עד שהיום אנחנו אפילו בכלל לא יודעים שהם קיימים. אבל לא רק בהם, במשרתים הנאמנים האלה אנחנו בגדנו גם במלך, באלוהים. אנחנו ברוב חוצפתנו חושבים שהעולם הזה נברא יש מאין, וכמובן שהוא שייך לנו, ולכן אנחנו יכולים לעשות כאן מה שאנחנו מתחשק לנו. אז אנחנו נהיה עכשיו, נרצה או לא נרצה, זה המצב, אנחנו נהיה חייבים להפנים, שאנחנו לא נמצאים פה אלא בזכות, בגלל אהבתו וחסדו של אלוהים, ושהוא נתן לנו שוב ושוב הזדמנויות להבין שאנחנו סטינו מדרך הישר. במשך אלפי שנים נשלחים אלינו שליחים, כמובן שאלו הנביאים, שכולנו יודעים איך אנחנו התנהגנו עליהם, ללא יוצא מן הכלל, לא היה אף פעם נביא שנשלח אל האנושות, שהתקבל בברכה ושהוא מוכנים לשמוע את דברי התוכחה שלו, והסיבה היא מאוד פשוטה והיא תקפה גם לימינו אלו. האגו לא אוהב לשמוע תוכחה. האגו אוהב נביאי שקר שמלטפים לו את האגו. אז לכן הנביאים לא התקבלו. יותר מזה, נשלחו אלינו מן האלוהות עצמה, שני בני האלוהים, כן? שניים שהם חלק מהאלוהות עצמה, בין האלוהים ובין האדם, עליהם אני מרחיבה בהרצאה ישוע, הסיפור האמיתי על פי חוקי הבריאה. אנחנו גרמנו גם למותם של השליחים האלה, וכיוון שלא ניתן להפריד בין האהבה האלוהית לבין הדין האלוהי, וזה גם מאוד חשוב להבין את הנקודה הזו, כי שניהם בסופו של דבר מכוונים אך ורק לטובתו העליונה של האדם, שהתפתחות הרוח. האהבה של אלוהית לא אכפת לה מהאגו שלנו ולא אכפת לה מהשאיפות הארציות שלנו.
אכפת לה להציל את הרוח. אז זה יכול להיות או בחרב או בשושנה, או באהבה או בדין. המטרה של שניהם ובסופו של דבר היא אותו דבר, ובסופו של דבר הכל זה אהבה. ולכן כאשר אנחנו סטינו מדרך הישר, כל הסבל שהגיע אלינו והסבל שאנחנו חווים אותו עכשיו, יש לו רק מטרה אחת, לעורר אותנו להתיישר. ולפעמים ההתיישרות הזאת, הסבל הזה הגיע אלינו דרך שליטים אכזריים שהיו רק למעשה כלי שרת למימוש חוק סיבה ותוצאה. אנחנו דיברנו על זה בהרצאה נביאים מול אימפריות, בהתאם לכלל שבסופו של דבר האור תמיד מנצח, וגם תוכניות החושך ישרתו לבסוף את תוכנית האור. בפעמים אחרות הדרך להחזיר אותנו לנתיב הישר, עוד פעם שוב סבל, זה היה דין מן הטבע, והביצוע של זה היה על ידי הישויות האלמנטליות. בספר תהילים יש לנו רמז לזה, עושה מלאכיו רוחות, כאן שוב מלאכים, אין הכוונה למלאכים, כי מלאכים לא יורדים עד לחומר הגס, הכוונה היא לישויות האלמנטליות. עושה מלאכיו רוחות, משרתיו אש לוהט. הישויות האלמנטליות הן הרשות המבצעת של חוק סיבה ותוצאה בדין מן הטבע. אז יש לנו דוגמה אחת לזה בסדום ועמורה, ישויות האש, וישויות המים בתביעה של אטלנטיס. אבל עוד מתחילתה של הבריאה החומרית, כן, ידוע שיש לה, היא נידונה להתפוררות כמו כל דבר שהוא חומר. לצורך המחשה, אז בואו נחשוב רק עלינו, יש לנו גוף, כמה שנים אנחנו יכולים לחיות בתוך הגוף הזה, 70 שנה, 80 שנה, 90 שנה, עד 120 אם אתם רוצים, אבל בסופו של דבר הגוף הזה כחומר הוא חייב להיכנס לתהליך התפוררות, ואותו דבר כל הגלקסיות, פלנטה הארץ, אף על פי שמדובר פה בתהליכים של מיליארדי שנים, בסופו של דבר גם היקום שלנו, גם כוכב הלכת שלנו, נכנס לתהליך הזה, ובערך אנחנו מדברים על זה שיש לו עוד 1000 שנים. אז אולי לאינטלקט 1000 שנים זה נשמע המון, אבל אם אנחנו חושבים כמה זמן בכלל כל היקום הזה קיים, מיליארדי שנים ונשאר רק כ1000 שנים, אז זה באמת כלום. זה הזמן שנביאים כינו אותו בשם אחרית הימים, 1000 השנים האלה, לפני קץ הימים, שזה ההתפוררות הסופית. ולנו כרוחות אדם יש לזאת משמעות מאוד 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 רצינית. בואו נחזור לתחילת הסיפור, אנחנו הגענו לכאן מהספירה הרוחנית כנבט רוח. כל המשמעות של כל הגלגולים שלנו במהלך אלפי שנים זה להגיע לפיתוח מודעות ולחזור הביתה. אבל כיוון שאנחנו לא עשינו את זה, ולא רק שלא עשינו את זה, אנחנו כל גלגול רק מגיעים עם עוד קרמה שצריך לפדות ולנקות. זה הזמן האחרון שיש לנו להתעורר על עצמנו ולהתחיל להיות מי שהיינו אמורים להיות ולעשות את מה שהיינו אמורים לעשות כאן. זאת ההזדמנות האחרונה שלנו. כי אם אנחנו לא נעשה את זה, אז זה שווה למחיקה מספר החיים. ספר החיים זה לא איזה ספר שאלוהים פותח אותו, כמו שכולנו מבינים כשאנחנו קוראים את התיאורים של הנביאים שדיברו איתנו בתמונות, ואנחנו קוראים את הדברים שלהם מהאינטלקט, ואז חושבים שאלוהים יש לו איזה ספר ענק שהוא פותח ומסתכל מה כל אחד עשה. לא, זה דימוי, ששם בעצם יש רישום של כל מה שכל רוח אדם עשתה במהלך הגלגולים שלה, ובדין האחרון, באחרית הימים, יש לנו אפשרות לסגור את המעגל ולחזור הביתה, או להימחק מספר החיים, שזה הגורל הגרוע ביותר והנורא ביותר שיכול לקרות לכל נבט רוח. אז התקופה הזאת של אחרית הימים, של הדין האחרון, היא מאופיינת בלחץ של אור, באינטנסיביות של אירועים. גם מי שלא מאמין ולא יודע מרגיש את האינטנסיביות הזאת, וכל המטרה שלה זה לסגור באופן מואץ את כל מעגלי הקרמה. איך זה מתקשר לישויות האלמנטליות? הם אלו שבעצם הולכות להביא את הסיום הזה, הם היחידות שאפשר בעצם לומר שהן לוחמות אור, הם יביאו אל האנושות את הדין מן הטבע, והדין הזה יהרוס את כל המפעלים השגויים, ויטהר את האדמה מכל הגורמים שעונים לאור. וכך ייוותר רק חלק מאוד קטן מהאנושות, שיהיה מוכן, כן? ללמוד להיות אדם חדש, אדם בעל מודעות רוחנית,
על פי רצון אלוהים, במלכות 1000 השנים תהיה, כמו שם של בית הספר שלנו, עבור אותם מתי מעט, כן, שיראו את הנכונות הזאת, להפסיק להיות אורחים גסי רוח, ולהרכין את הראש, ולשתף פעולה עם המשרתים המאמנים למען כבודו של המלך. התקופה הזאת תהיה בית ספר לאנושות. פרק שני, העיוורים והחרשים רוחנית. תסתכלו על התמונה הזאת, הרכבת שעומדת ליפול, ובתוכה יושבים אנשים ושותים, שומעים מוזיקה, בכלל לא מבינים לאן מועדות פני הרכבת. אז בימינו בעצם ניתן לחלק את רוב האנושות לשני מחנות. מחנה אחד זה של אנשים שמתנהגים כמו בת יענה, ממשיכים לטמון את ראשם בחול למרות שכל מה שקורה סביבם קורס, מגפות, מלחמות, משבר כלכלי, פשיעה גואה, כמובן אסונות טבע, הם לא רוצים להסתכל על זה. זאת קבוצה אחת, ומצד שני יש לנו קבוצה שמסתכלת על כל מה שקורה ומחפשת אשמים. אז בראש ובראשונה את האליטות הגלובליסטיות שכל ממשלות העולם עובדות עבורן. גם הקבוצה הזו וגם הקבוצה הזאת, למרות שנראה שאין ביניהם קשר, שתיהן מגחכות כשמדברים איתם על הדין של אחרית הימים, הדין האחרון, הם אומרים אנחנו לא מאמינים באלוהים, או שהם מאוד כועסים גם עליי, כי מבחינתם כל מי שמדבר על הדברים האלה זה מפחיד אותם, הוא עוסק בהפחדות, ולכן הם הולכים לחפש כל מיני מורי שקר שיתנו להם רגיעונים וירגיעו אותם. וזה מה שמשותף לשתי הקבוצות האלה. מה שמשותף לחרשים והעיוורים רוחנית זה העקשנות של האגו שלהם, שואף להסיר מעצמו כל אחריות. זה אחד, אנחנו לא אשמים בכלום, אנחנו לא עשינו כלום. והדבר השני זה הרצון להמשיך את חייהם הארציים בנעימים, גם אם הם עוינים לרצון האור, ללא כל הפרעה. תנו לנו להמשיך את החיים שלנו, זה מה שאנחנו בעצם רוצים. אז בדיוק כל החרשים והעיוורים הרוחניים האלה אמר הנביא ירמיהו, שימון הזאת עם שחל ואין לב, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו. אז הבה נשמע זאת כולנו. הדעות שלנו, האמונות שלנו, אנשים יקרים, זה פשוט לא רלוונטי מה אנחנו חושבים מול הדין של אלוהים. מול הדין מן הטבע שיחזור אלינו כבומרנג. אלינו, האנושות החוטאת. ומה שבאמת מפחיד זה לא המילים של הנביאים שאני רק חוזרת עליהם במהלך 5 שנים של שידורים בשפה העברית ובשנתיים האחרונות גם בשפה האנגלית. מה שבאמת מפחיד זה שזה הולך להתגשם, כל מה שאנחנו קוראים. ולכן כל מי שמסרב לפתוח את העיניים של הרוחניות ואת האוזניים של הרוחניות, עליהם ניתן לומר את מה שאמר יהושע, הנח למתים לקבור את מתיהם. אי אפשר לעזור למי שמת רוחנית, אנשים שהם צרי אופקים, ובהתאם לכך גם יהירים, כי יהירות וצרות אופקים תמיד הולכים ביחד. אי אפשר להושיט להם עזרה, וזאת הסיבה שההרצאה הזאת, אני שוב חוזרת ואומרת, היא מיועדת רק עבור אלה שמוכנים לפקוח את עיניהם ואת אוזניהם, ובכך להציל את רוחם. אז הדין האחרון, שאודותיו נכתבו כל כך הרבה נבואות, זו כבר עובדה מוגמרת. מספיק אם נסתכל רק באירועים של 2025 שעדיין לא הסתיימה. זו שנה שמתאפיינת באירועי טבע חסרי תקדים, התפרצויות של הרי געש, שיטפונות קטלניים, רעידות אדמה, צונאמי, סופות חמורות, שרפות ענק, סערות שמש סולריות אדירות, היחלשות השדה המגנטי המקיף של כדור הארץ בצורה קיצונית ועוד. ואלה לא שליטי המטריקס בניסיונות העלובים שלהם לשלוט באקלים, שיוצרים את האירוע הגדול ביותר בתולדות ההיסטוריה האנושית. ולכן כל מי שחושב שהבעיה שלנו היום הנדסת אקלים, ולמעשה הוא בעצם מכתיר את האליטות האלה להיות כאלוהים.
אתם באמת חושבים שהם יכולים לשלוט ביקום, בשבעת החלקים שלו, בכל הגלקסיות, בכל הכוכבים, מדבר במיליארדים, במיליוני מערכות שמש? עד כדי כך אתם שלא מאמינים באלוהים, אתם חושבים שהם יכולים לשלוט בכל זה? לפני 66 מיליון שנה בערך, שהאסטרואיד הגיע ומחק פה את תקופת הדינוזאורים, אתם חושבים שגם אז היו אליטות? האמת שאני לא מבינה איך אנשים לא רואים כמה זה מגוחך לא להאמין באלוהים, ולהאמין שלאנשים האלה יש כל כך הרבה כוח. אני לא אומרת שהנדסת אקלים זה לא דבר שקיים, אבל זה לא הדבר שמניע את המגה אירוע, האירוע בידיעה שאנחנו ניצבים בפניו. אז מה שעוד מעניין אפרופו אליטות, זה שבניגוד לכל אלה שמגחכים על יום הדין, האליטות דווקא יודעות מצוין שהאירוע הזה מגיע, והן מתכוננות לכך בהתאם. בינתיים מה שהן עושות זה לדאוג להסיח את דעת כל ההמונים הבורים בדיוק מהאירוע הזה, באלף ואחת דרכים, משום שהם יודעים שאם אנחנו נדע, ייווצר כאוס היסטרי שאי אפשר יהיה להשתלט עליו. והם גם מספרים לנו על זה, כי הם מספרים לנו את הכל. תלכו לנטפליקס, לא שאני ראיתי את הסרט הזה, אבל מישהו סיפר לי בעלמה. יש סרט שקוראים לו Don't Look Up, אל תסתכלו למעלה, וזה בדיוק האסטרטגיה שהם נוקטים בה. להעסיק אותנו בכל מיני עניינים כאן, כדי שאנחנו לא נסתכל למעלה, ולא נבין מה הדבר הכי חשוב שקורה עכשיו. הם יודעים את זה, אנחנו לא יודעים את זה. איך אני יודעת שהם יודעים את זה? אז תכף אנחנו נראה, אבל לפני כן, כבר בספר ההתגלות, כן, שזה ספר שמתאר בדימויים את כל אירועי אחרית הימים, אנחנו גם קוראים שם על ההכנות שלהם, של האליטות, שזה מתואר כחלק מהפתיחה של החותם השישי, אבל לפני שאני מגיעה לזה, אנחנו קודם כל צריכים להסביר מה זה החותמות האלה, 7 החותמות שנפתחות על פי ספר התגלות, וכל פתיחה של חותם מביאה את השחרור של דין. אז ככה, בואו נסביר קודם כל מה זה חותמות. אז כיוון שכל הספר הזה הוא בדימויים, אז הוא משתמש בדימוי של העולם העתיק, שבו היו מגילות פפירוס, שנכתבו ונגללו בחותמות שעבה, שהוצבו בפתחי המגילה. וכל חותם כזה נשא חותמת ייחודית של הכותב, דבר שהבטיח אותנטיות ומנע זיוף, והפתיחה של המגילות האלה הייתה נעשית בנוכחות עדים רק על ידי אדם שהיה מוסמך לפתוח אותן. אז זה הדימוי. עכשיו נראה מה הסמליות של זה בספר ההתגלות. בעל המגילה, בואו נראה את הסמל, הוא בעצם אלוהים, הוא שולח את המגילה הזאת, את המכתב הזה, ובה הוא מכריז על הפקעת השליטה של בני האדם על הארץ, מאחר שהם מסרו את רצונם לשטן, מאז חטאם של אדם וחווה. אני רוצה להדגיש למי ששומע אותנו פעם ראשונה, לא מדובר פה רק על האליטות שעובדות את השטן, מדובר על כל מי שמשתעבד לכלי של השטן, שזה האינטלקט ושתי התודעות החומריות. זאת אומרת, כל מי שיש לו בעצם רק תודעה חומרית, ולא מחובר לרוח, הוא בעצם בגד בתוכנית האלוהית. והמגילה הזאת הולכת להיפתח, וכל פעם שנפתח בה, אגור בה בעצם כוח, וכל פתיחה של חותם משחררת דין אלוהי חדש על הארץ, כחלק מתהליך השבת הארץ לבעלותו של אלוהים. עכשיו, מי יכול לפתוח את המגילה הזאת? זה מאוד מאוד מעניין. זה רק אדם מוסמך. וזה לא ישוע בן האלוהים, כמו שחושבים בטעות אנשים שמאמינים בשיבה החוזרת של ישוע, כי הם התבלבלו בין שתי הדמויות של בן האלוהים ובן האדם, חשבו שזה דמות אחת. זה לא דמות אחת, זה דמות אחרת, ובן האדם הוא זה שבעצם פותח את החותמות בנוכחות העדים שאלה 144,000 הנקראים. הם אלה שבעצם עושים את האקטיבציות של הבאת הדין על העולם, שמטרתו
טיהור הארץ מכל הגורמים העוינים לאור. אז מי זה בן האדם, ומהי עבודת הנקראים באופן מפורט, ומה אלו האקטיבציות הסימבוליות שנערכות היום בעולם, ואיפה הן נערכות ועל ידי מי הן נערכות, כל זה בתוכנית ההכשרה, תוכנית הכשרת המנהיגות החדשה של העולם החדש. זה משהו שבשום פנים ואופן אני לא יכולה לתאר בהרצאה רחבה. תתארו לעצמכם שאפילו מה שאני אומרת עכשיו זה המון, ואם אתם חושבים שזה המון אז אתם עוד לא יודעים מה קורה כשאתם נכנסים לתוכנית הזאת, אבל זה מאוד מאוד חשוב, ואני אומרת בהרצאות האחרונות שלי, אני מייעדת אותם לנקראים האלה, ל-144,000 שהם חייבים להגיע כדי לממש את התוכנית הזאת, ואני אסביר היום לקראת הסוף גם את התפקיד הרוחני המיוחד שיש להם לצידו של בן האדם. בואו נחזור לאליטות, נראה למה הם יודעים, כי הם קראו את ספר התגלות בניגוד להרבה מאוד אנשים אחרים, וגם המדע יודע שאנחנו הולכים לקראת אירועים שישנו פה את כל פלנט הארץ. בספר ההתגלות בפרק 6 פסוקים 15-16 נאמר, ומלכי הארץ והגדולים ושרי האלפים והעשירים והגיבורים, אליטות, הטמינו עצמם במערות ובסלעי הערים, בונקרים, תכף אנחנו נראה, ויאמרו אל ההרים ואל הסלעים, נפלו עלינו והסתירונו מפני היושב על הכיסא, מפני חרון אף של הדין האחרון. אז אנחנו יודעים, יש לנו דיווחים, זה כל אחד יכול למצוא את המידע הזה. אנשים מאוד עשירים בעלי השפעה בונים בונקרים ומקלטים יוקרתיים, יש להם אפילו בריכות שחייה ובתי קולנוע וחדרי ספורט ומסלולי מכוניות. אנחנו יודעים שמרק צוקרברג למשל הוא בנה מתחם תת-קרקעי בהוואי בעלות של $270 מיליון. ביל גייטס, ג'ף בסוס, אילון מאסק הם מדווחים שיש להם בונקרים פרטיים במקומות שונים בעולם. ניו זילנד נחשבת ליעד בריחה נחשק לאליטות האמריקאיות, ויש כל מיני מקומות מבודדים בארצות הברית כמו דקוטה הדרומית ומונטנה. אם תחקרו היטב אז תגלו שהרבה מדינות מפותחות כמו פינלנד, יפן, קנדה, נורווגיה כבר פיתחו וממשיכות לפתח, יש להם פיתוחים תת-קרקעיים, מבצעות חפירות מתחת לפני האדמה, למרות שכל התושבים ישנים על האף וחושבים שבונים להם איזה רכבת קלה. אבל, וזה מה שחשוב, אף רוח אדם לא תוכל להימלט מהקרמה שלה, גם לא מתחת לפני האדמה. אז אין לנו לאן לברוח, וכשאנחנו מסתכלים על כל ההכנות של האליטות האלה, אנחנו בעצם תופסים כמה התפיסה המטריאליסטית שלהם היא מגוחכת. כי נגיד שהם הצליחו לבנות לעצמם בונקר מפנק ולעבור את כל האירועים האלה, אין אף בן אדם שהצליח לחיות לנצח. ולכן גם הגוף שלהם בבונקר המפנק הזה יום אחד יגיע להתפוררות שלו. והנשמה שלו תשתחרר מהגוף. ואז מה? אז הם יגלו כמה הם עניים. עניים מרודים. הקבצנים הכי עלובים שאנחנו רואים ברחוב הם עשירים לעומת האנשים האלה בממלכתו של אלוהים. אז זה מה שאנחנו הולכים לקראתו, ואל תרדו מהשידור, כי בסופו של דבר מה שאנחנו אומרים עכשיו הוא לא דבר שאמור להפחיד את מי שיש לו תודעה רוחנית. מי שחי עם תודעה רוחנית אלה הימים היפים ביותר בחיים שלו, התקופה הכי עוצמתית בחיים שלו, סוף סוף אנחנו יוצאים מהמטריקס. מי שמפחד, מי שזה קשה לו, זה רק שתי התודעות החומריות שאוחזות בציפורניים בכל המבנים השגויים האלה שאנחנו בנינו. אנחנו עוברים טיהור, זה כמו בן אדם שחולה ועכשיו הוא מקיא ומזיע וזה מנקה אותו, זה לא דבר רע, זה בסופו של דבר טוב לרוח. וכמה זמן זה יארך? אף אחד לא יכול להגיד כמה זמן הניקוי הזה יימשך, אם זה יהיה כמה חודשים או יהיה במהלך דור, אבל זה מה שנכתב ובסופו של דבר זה מה שיהיה.
אז לכן כבר בשלב הזה של ההרצאה, כבר בפרק השני, יש לכם את התשובות להרבה מאוד שאלות שבטח אתם שואלים את עצמכם בנוסחים שונים, ואנחנו נענה עליהם אחת לאחת. אוקיי? אז השאלה הראשונה שאנשים שואלים את עצמם, מהי הסיבה לריבוי אסונות טבע בכל העולם? אז אמרנו, זה דין מן הטבע של אחרית הימים, אשר מביא לסגירתם של כל מעגלי הקרמה. שאלה שנייה, מדוע תקשורת המיינסטרים כמעט ואינה מדווחת עליהם? ענינו על זה, רק נסכם, כי אם אנשים היו מבינים את כל מה שהולך להגיע, הייתה פורצת היסטריה בלתי ניתנת לשליטה. שאלה שלישית, האם כל האירועים האלה הם מעשה ידי אדם, הנדסת אקלים או התחממות גלובלית? אז כאמור הסיבה העיקרית לאירועי הטבע הגדולים ההולכים ומתגברים הוא הדין של אחרית הימים, אולם האדם בהחלט תרם את תרומתו במרכאות לכך שאירועים אלה לא רק יביאו להתחדשות הטבע, כפי שנועד היה להיות בתוכנית הבריאה המקורית, אלא יהפכו לאסונות קטסטרופליים. אנחנו הפרנו את הברית עם הטבע ועם הישויות האלמנטליות עוד הרבה לפני שהאליטות המציאו ביוהרתן טכנולוגיות לשליטה בטבע באמצעות הנדסת אקלים. לכן כעת הישויות האלמנטליות לא רק יהרסו את יצירותינו המכוערות שלא יתחשבו בחוקי הטבע, אלא גם יחזירו לנו את התוצאות ההרסניות של כל הרע שתבינו במחשבותינו ובמילותינו. אני לא יכולה להיכנס כאן לכל הפרטים, אבל כשאנחנו מדברים על תביעת קרמה, אז שתדעו שיש ישויות אלמנטליות שזה התפקיד שלהם, לטוות את חוטי המחשבות שלנו ואת המעשים שלנו ואת המילים שלנו לידי קרמה. זה מה שהם עושים בין השאר, כן? יש המון ישויות אלמנטליות ולכל אחת מהן יש תפקיד אחר. אז בגלל שכל המחשבות שלנו וכל המעשים שלנו והמילים שלנו הם עוינים לאור, והישויות האלה היו חייבות לטוות את זה כי אין להם בחירה חופשית כמו שיש לנו, עכשיו עם הדין הכל משתחרר אלינו בחזרה. אבל בה בעת אנחנו גם נראה שהטבע מתחדש, ונראה למשל היווצרות של איים חדשים. אתם יכולים לחפש באינטרנט, בטונגה שבאוקיינוס השקט מתחילים להיווצר איים חדשים, אטלנטיס אפילו אמורה לעלות מעלה, אז באמת הולך להיות שינוי מאוד מאוד גדול כאן, לא רק של מחיקה של דברים שגויים, אלא גם של יצירה של דברים חדשים. שאלה מספר 4, שאולי חלק מהאנשים שואלים אותה בניסוח הזה, מהו דין מן הטבע אשר כל הנבואות מדברות עליו, מי למעשה אחראי על הוצאתו לפועל? אז זמן של סגירת מעגלי הקרמה, פלנט הארץ נכנסת לשלב ההתפוררות שלה, ומי שאחראי לכך הוא לא סתם הטבע שאומר את דברו, אלא אלו שיצרו ומשמרים אותו, הישויות האלמנטליות. 5, שאלה קצת אחרת, אולי מה שנראה בינינו כאסונות הוא בכלל משהו אחר, ואכן אסונות טבע זה שם שהאינטלקט נתן לכל האירועים הללו, שכן הם אסונות לכל היצירות שלו, בעוד שלמעשה מן הזווית הרוחנית זה לא אסון אלא תהליך טיהור הכרחי, טיהור הדומה לגוף שמוציא רעלים דרך חום, הקאות וזיעה, על מנת להכניע את הגורמים המזיקים בתוכו ובכך לשוב לבריאות איתנה. יתרה מכך, במצבנו הנוכחי לרוח שלנו אין סיכוי להשמיע את הקול שלה ולהשתחרר משני הסוהרים, כן, שזה שתי התודעות השגויות שלנו, תודעת האינטלקט ותודעת הרגשות. בלי סבל אנחנו מתחנו במשך אלפי שנים, כן, את קפיץ החסד של ההזדמנות להשתנות דרך הטוב, ולכן עכשיו בדין הקפיץ הזה חוזר אלינו במלוא הכוח, ואנחנו נהיה חייבים להשתנות דרך הסבל, כי רק סבל קיצוני בעצם משאיר את שתי התודעות השגויות האלה ללא מילים. ואם אנחנו נמצא לתת לזה ככה דוגמה ממשית, מה זה אומר שדווקא בסבל קיצוני יש אפשרות לרוח סוף סוף לצאת מהכלא שלה? אז אם תסתכלו על אנשים שנמצאים בתוך אסון, כן, מה שנקרא אסונות טבע, הם אומרים הרבה פעמים את המילים Oh my God. ומה זה אומר Oh my God? גם אנשים שהם לא מאמינים בכלום. זה אומר שהאינטלקט והרגשות משתתקים. זהו, אין לנו יותר מה לדבר, אין לנו יותר על מה להתווכח, אין לנו יותר יוהרה. הרוח אומרת Oh my God. אז נכון שזה עצוב שאנחנו נזכרים באלוהים רק
במצבים האלה, במצבי קיצון. אבל זה בדיוק מה שמתאר את זה שבמצבנו, ללא סבל קיצוני, אנחנו לא ניתן לרוח להשתחרר, כי שתי התודעות האחרות רק רוצות להמשיך לחיות בעולם הארצי והגשמי המעוות הזה, כי אותו ואותו בלבד הן תופסות כמקום הקיום שלהם ומקום החיים שלהם. אז שאלה שישית, מה אנחנו יכולים לעשות כדי להינצל מפני מה שעומד להגיע? אז יש הרבה מאוד מה לעשות. ברגע שאנחנו נכנסים לתוך תהליך של הבנה ששגינו, ואנחנו מבססים מחדש את כל ההוויה שלנו על בסיס רוחני במקום אינטלקטואלי ורגשי, או אם תרצו, במקום להמשיך לעשות דוקטורט על החושך, אנחנו מתחילים לעשות דוקטורט על האגו שלנו עצמנו, ואנחנו יורדים על הברכיים ומורידים את הראש, ובדקה 99 מתחילים לתקן ולטהר את מה שאנחנו עושים, ואנחנו עושים את זה במלוא הכנות ובמלוא הענווה, אז אנחנו יכולים לתקן את הקרמה שלנו, ולזכות להגנה של הישויות האלמנטליות. אני רק מזכירה למי ששכח, שביציאת מצרים, דיברתי על זה בסרטון ובמאמר של סיפורי התורה כקודים להבנת המציאות העכשווית, בפרק שעוסק ביציאת מצרים, אנחנו יודעים שהישויות האלמנטליות הגנו על הבתים, כן, שסימנו שם את הבתים לפני מכת בכורות, זה סימנים שעוזרים לישויות האלמנטליות לשמור על מי שצריך לשמור עליו, כן? דרך אגב, הישויות האלמנטליות כיכבו בכל יציאת מצרים, ולכן ברגע שאנחנו נכנסים למסלול הזה של טיהור, אז קורה עוד משהו, אנחנו מפסיקים לפחד. באמת אנחנו מפסיקים לפחד, אנחנו כבר לא עושים גם את כל העבודה הזאת בגלל שאנחנו מפחדים, ואנחנו נכנסים בעצם לתדר של ביטחון, לתדר של שמחה, לתדר של הודיה, למלך ולכל המשרתים הנאמנים שלו, שעדיין למרות כל מה שחטאנו ואבינו ופשענו, עדיין פותחים לנו את הדלת ומושיטים לנו יד לעזרה, ומעניקים לנו את ההזדמנות סוף סוף להיות בני אדם אמיתיים במלוא מובן המילה. אז זה לא אירוע עצוב, אני חוזרת ואומרת, זה עצוב ומפחיד רק לאינטלקט ולרגשות. לרוח זה אירוע משמח, ומי שמבין אותו ומי שנכנס לעומק של הבנת ההקשרים, כמו שנמצאים תלמידי תוכנית ההכשרה בבית הספר, זאת, אני אומרת שוב, זאת התקופה היפה ביותר והשמחה ביותר בחיים שלו. הפרק השלישי יעסוק בפעילותן של הישויות האלמנטליות הגדולות, מה שנקרא באנגלית The Lords of Elements. יש לנו שני פרקים על הישויות האלמנטליות הגדולות, ובפרק הרביעי הישויות האלמנטליות הקטנות. אז קודם כל בואו נתחיל להסביר למה במיתולוגיות השונות תפסו את הישויות האלה בטעות כאלים. הישויות שאחראיות על האלמנטים, כן, האלמנטים זה היסודות, על האש, המים, האוויר והאדמה. אבל בשביל זה אנחנו צריכים להתחיל לספר איזשהו סיפור. בואו נראה את התרשים שמלווה אותנו בכל ההרצאות, ונתמקד בעולמות החומר, כן? יש לנו את עולמות החומר, זה עולם אתרי, אסטרלי ועולם החומר הגס. ובתקופות קדומות, העמים הפרימיטיביים, המדיומים של העמים הפרימיטיביים, הם יכלו לראות בעיניים, כן, לא העיניים הפיזיות, את הסביבה האסטרלית, אפילו לא את הסביבה האתרית, הסביבה האסטרלית, תסתכלו ככה בתרשים, ואנחנו בעולם החומר הגס, זה מה שאנחנו רואים בעיניים שלנו, ומדיומים פרימיטיביים יכלו לראות את העולם האסטרלי, ואז הם ראו שם שדים. שדים זה ישויות שנוצרו רק מתוך פחד וחרדה של בני אדם, זאת אומרת אנחנו יוצרים את השדים על ידי הרגשות האלה, והשדים האלה גם מקבלים את ההזנה שלהם מרגשות של פחד וחרדה, בין אם זה מהבן אדם שיצר אותם, או בכלל פחד וחרדה לא חסר בעולם, יש מלא אנשים שמזינים את השדים האלה, והשדים האלה בעצם תלויים, הקיום שלהם תלוי בהזנה הזאת.
אז המדיומים האלה ראו את השדים האלה וחשבו, אוקיי, אם אנחנו רואים משהו מעבר למה שאנחנו רואים בעיניים הפיזיות שלנו, סימן זה האלוהים. ואז הם התחילו לפתח כל מיני פולחנים של סגידה והשתחוות לשדים. לכן אנחנו מוצאים את הפולחנים האלה. וגם כל מיני טקסים שהמחשבים שלהם המציאו כדי להרחיק את השדים. אז אנחנו מסתכלים על זה כמו אנתרופולוגים, הם עושים כל מיני ריקודים כאלה, וקפיצות ושירים, או אפילו כל מיני מדיטציות, כי בעצם הם גילו שהשדים האלה ברגע שהם מגלים איזשהו אומץ לב, השדים האלה מתכווצים והולכים. מאמר מוסגר, אנשים שהם אמיצים בדרך כלל שיש להם אומץ, אז שדים לא יכולים להתקרב אליהם. כי חוק המשיכה לא עובד פה, לעומת זאת אנשים פחדנים, שכולם נמצאים ברגשות, הם אוכל על לשדים האלה. אז הנושא הזה מרתק, כן? לא רק בגלל שהיום הרבה אנשים סובלים מחרדות ופחדים, נושא שלם להרצאה, אנחנו רק פותחים פה צוהר כדי להבין שבעצם הרגשות האלה מזינים שדים שאחר כך באים לקבל הזנה חוזרת, וככה אנחנו לא יוצאים מה-vicious circle הזה. אבל גם כדי לומר שהיום יש כל מיני טקסים, כל מיני טקסי הז'וואסקה למשל, שהמטרה שלהם זה לא לראות שדים, אבל הם פותחים את הדלת לשדים. כי אנשים נמצאים שם במצב מודעות, ללא השמירה וללא חיבור לגוף הפיזי שלהם, והם פשוט נמצאים במצב של קורבנות חסרי מודעות, שכל מי שמוביל אותם לשם, יש לו קרמה מאוד מאוד חמורה, למרות שהוא לא חושב שהוא עושה משהו רע, הוא ודאי לא חושב את זה, אבל אנשים פשוט לא מבינים מה זה להיפתח לעולמות שמעבר לעולמות שאנחנו יכולים לראות בתוך הגוף הזה, ואיזה סכנות הם מביאים את עצמם לזה, אבל אנחנו כבר חורגים בכך מההרצאה שלנו היום. אני רק רוצה לתאר שכל פעם שמדיומים או אנשים בעלי ראייה על חושית יכלו לראות משהו מעבר לעולם החומר הגס, מעבר לחמשת החושים, הם כינו את זה אלים. אז השבטים הפרימיטיביים עבדו את השדים, ובתקופה יותר מאוחרת, העמים, הבעלי הראייה על חושית מקרב העמים היוונים, והרומאים והעמים הגרמניים, הם יכלו לראות מעבר לעולם האתרי, הם יכלו לראות גם את הספירה האנימיסטית, כן, שזה משהו שהוא מעבר לעולם החומר, וכשהם הייתה להם את היכולת לראות, הם בעצם גילו שם את שליטי היסודות, את השליטים של הספירה האנימיסטית, כיוון שלנו, כל בני אדם, יש קשר עמוק איתם. תסתכלו, המקור שלנו זה הספירה הרוחנית, המקור שלנו הוא גבוה יותר מהספירה האנימיסטית, ובעצם כשאנחנו יורדים מטה, אנחנו מקבלים גם גוף אנימיסטי. ולכן אנחנו יכולים, אם אנחנו לא איבדנו לחלוטין את הקשר שלנו עם הרוח, שזה מה שקרה לנו, אנחנו בהחלט יכולים גם לחזות בכל מה שקורה בספירה האנימיסטית, וזה מה שקרה בתקופות האלה. הם ראו אותם, הם רק לא הבינו שהם רק ישויות, ולכן הם כינו אותם בשם אלים, ואת המעונם, כן, המשכן הבלתי נגיש שלהם, הם כינו בשם אולימפוס או ולהלה. אוקיי, אז זה לא סיפורי אגדות, כמו שאנחנו חושבים, אלא פשוט הראייה של מה שמתרחש בספירה האנימיסטית. ובפסגת האולימפוס הזה, הם תיארו גם את זוג השליטים העליון, שקיבל שמות שונים במסורות השונות, אבל כולם מסמלים את אותה משמעות. אז בואו נראה את השמות שלהם. העמים הגרמנים והעמים הנורדים קראו להם אודין ופריה, או וואטן ופריגה. היוונים קראו להם זהוס והרה, הרומאים קראו להם יופיטר ויונו, המצרים קראו להם אוסיריס ואיזיס. וכל השמות שלהם בעצם מעבירים בדיוק את אותו שם, בדיוק את אותו סוג ופעילות של נושא השם. אז לדוגמה, אודין ווואטן, המשמעות שזה נושא האור ביקום, יופיטר מביא האור, אוזיריס אור השמיים. לסיכום, אודין, וואטן, זהוס, יופיטר, אוזיריס הם, למרות הכינויים השונים, תמיד אותה ישות, ותמיד מדובר במדריך העליון והשליט של האולימפוס. אני רק אומרת במאמר מוסגר, אם אנחנו הולכים היום למיתולוגיות,
וקוראים מה שכתוב שם, אז רואים שם גם כל מיני מיתוסים מאוד מוזרים, כמו המיתוס של קרונוס שאכל את הילדים שלו, ואז אנחנו שואלים את עצמנו איך זה מסתדר בדיוק עם ההסבר שאני נותנת עכשיו. אז צריך להבין שגם לתוך המיתולוגיות נכנסו השפעות של לוציפר, והמטרה הייתה בעצם לעוות את כל הסיפורים על האלים האלה, כן, הישויות האלה, ואחר כך ליצור כל מיני פולחנים בשמם, פולחנים שדרשו הקרבה של ילדים וכל מיני מעשים אכזריים. גם המיתולוגיה היא לא חפה מהשפעות לוציפריאניות, אבל במקור מה שמדובר עליו זה ישויות אלמנטליות שמי שיכל היה לראות אותם, וזה היה המקסימום שהוא יכול היה להגיע אליו, כינה אותם בשם אלים. Okay? אז הישויות האלה, תנסו רגע לעשות את הסוויץ', שזה בעצם כוחות שבנו את כל הטבע. הכוחות האלה הם הידיים שבנו לא רק את בואו נראה מה הם בנו בעצם. אז הם בנו קודם כל את היקום שמורכב מ7 חלקים. וכל אחד מהחלקים האלה מורכב ממיליארדי גלקסיות. וכל אחת ממיליארדי הגלקסיות האלה מורכבות ממיליארדי כוכבים. וחלק ממיליארדי הכוכבים האלה יש להם מערכות שמש, מיליוני מערכות שמש, שאחת מהם היא מערכת השמש שלנו בפלנט הארץ. אז כל פעם שאתם חושבים שיש לכם איזה בעיה בחיים, תחזרו לתיאור הזה ותקבלו פרופורציה. מה זאת בעצם הבריאה? מה זה ויהי אור? ואיזה חלק קטן אנחנו בתוך כל הדבר הגדול הזה. עכשיו, אולי זו פעם ראשונה שאתם שומעים על זה, אני מניחה שרבים, אז ל7 החלקים של היקום גם יש שמות, ושהם מתוארים בספר ההתגלות גם כן. בטעות הם פורשו כערים ארציות, אבל הם לא, הם 7 חלקי היקום: אפסוס, סמירנה, פרגמון, תיאטריה, סרדיס, פילדלפיה ולאודיקיה. כוכב הלכת שלנו שייך לחלק היקום שנקרא אפסוס. זאת אומרת, אפסוס זה גם חלק של היקום, וזה גם פלנט הארץ. כן? זה כמו ניו יורק. הכוכב הזה, הכוכב הכחול הזה, אפסוס, למה יש לו כזה כוח? כי לכאן הגיעו רוחות האדם. אז במקור, בתוכנית המקורית, תבינו כמה אנחנו התרחקנו מזה. בזכות הכוח הרוחני שלנו, אנחנו היינו אמורים לעזור לעצב לא רק את הכוכב הזה, אלא כל מה שמסביב. אז מחשבה יוצרת מציאות, וכל מה שהניו אייג' מדבר עליו וצמצם את זה, מחשבה יוצרת מציאות רק לזה שיהיה לנו גוף חטוב ושיהיה לנו בית יפה. זה מה שהיינו אמורים לעשות בכוח הרוחני. לכן המשרתים חיכו לנו, כי אנחנו כוח שיוצר ומעצב ומעדן. זה כאילו המרכז הרוחני, פלנט הארץ, של כל חלק היקום, אפסוס. אז כל הכוכבים וכל מה שאנחנו יכולים לראות עם הטלסקופים הכי משוכללים, שעדיין שייכים לעולם החומר הגס, שייכים לחלק היקום הזה. אני מקווה שזה נותן לנו, לפחות לי, כשכתבתי את ההרצאה הזו, באמת נתן לי פרופורציה, שלפעמים גם אני אפילו שוכחת אותה, אבל זה יעזור לכולנו לקבל פרופורציה שכל עולמנו זה לא דירת 4 חדרים עם משכנתה ל30 שנה, שעליה אנחנו מגינים בחירוף נפש. זה העולם שלנו. תסתכלו על כל המערכת הזאת, על החלקים האלה של היקום, הגלקסיות, הכוכבים, ואנחנו שהיינו אמורים להיות החוליה המחברת בין חומר לעולמות עליונים. ואז אתם תבינו כמה נכשלנו וכמה חסד יש וניתן לנו כדי שנוכל לתקן למרות כל העיוותים שלנו. עיוותים שנוצרים אך ורק מתפיסה
של אינטלקט ורגשות, כי ברגע שאנחנו אכלנו מהתפוח, הצטמצמה לנו התודעה, זהו, החיים שלנו זה דירת 4 חדרים עם משכנתה. ככה אנחנו תופסים את הקיום שלנו, ואנחנו גם לא יכולים לתפוס אותו בצורה אחרת. לכן רק התעוררות של תודעה רוחנית יכולה לאפשר לנו לתפוס את הקיום האמיתי שלנו, וזה יכול לקרות רק באמצעות סבל. אז אם אני מסכמת את הפרק הזה, אנחנו צריכים להסתכל למעלה, לא כמו הסרט הזה, אל תסתכלו למעלה. אנחנו צריכים להסתכל למעלה, ואז אנחנו נגלה שהמקור שלנו הוא אפילו יותר גבוה מזה של הישויות האלמנטליות. ואנחנו נכיר בהן, נוכל להכיר בהן, אבל אנחנו לא נתייחס אליהן כאלים, כי הם אינם אלים, אלא משרתים נאמנים של אלוהים, שיכולים ללמד אותנו ולתת לנו דוגמה של מהו שירות מלא, שמחה בבריאה. פרק רביעי על פעילותן של הישויות האלמנטליות הקטנות. אז אנחנו בעולם החדש נידרש לא רק להכיר באלים, כן? בישויות האלמנטליות הגדולות, the Lord of Elements, אלא גם בישויות האלמנטליות הקטנות שעמלו ועדיין עמלים וקרובים אלינו כאן בעולם החומר הגס, ושאנחנו נוהגים להתייחס אליהם כאל אגדות ופנטזיות. אלה הענקים, הגמדים, האלפים, הפיות, הסלמנדרות. הם יצרו את העולם הזה ביופי שלו, ובעידן שעדיין היה קשר בין בני האדם לביניהם, אנחנו היינו יכולים אפילו לראות אותם, והם לא ברחו מאיתנו כמו שזה קורה כבר אלפי שנים. היום רוב האנשים לא יכולים לראות אותם. התהום שנפעמה בינינו לבינם היא גדולה מדי, אבל אני רוצה להגיד בכל זאת כמה דברים איך כן אנחנו יכולים להתקרב אליהם ולהכיר בהם ולקבל גם את המתנות הנפלאות שהם נותנים, עדיין ממשיכים לתת לנו. אז קודם כל יש שרידים לקיום שלהם, למשל בקוראן. הקוראן מדבר לא רק על המלאכים ובני אדם, הוא מדבר גם על ג'ינים, אלאדין והמנורה, אתם זוכרים? אז זה משם, הג'ין הזה הוא בעצם ישות אלמנטלית. והקוראן מספר שהישויות האלה בעצם מבצעות פעילויות רבות בעולם החומר. זה עדות אחת. במאה ה-16 יש לנו את פרצלסוס, והרופא המפורסם, והוא כותב ספר שנקרא The Books of Nymphs, Sleeps, Pygmies and Salamanders and on the other spirits. הוא טען שהוא פשוט רואה אותם ולכן יכול היה לתאר אותם. ילדים, הרבה פעמים יש לנו ילדים, אפילו ילדים של אנשים בתוכנית ההכשרה שרואים אותם, ולמזלם ההורים שלהם כן יודעים על הידע הזה, אז הם לא מבטלים את הראייה הזאת, ואומרים להם שהם מגחכים עליהם, ואומרים שהם מפנטזים. גם חיות, דרך אגב, שהמקור שלהם הוא בספירה האנימיסטית, יכולים לראות אותם, ואם תסתכלו באתר שלנו, יש לנו סדרה שנקראת סיפורי קרמה, ואחד מהסיפורים מספר שם איך אישה ובני משפחתה ניצלו מירידת אדמה בפרו, בזכות הקשבה לסימנים שנתנו לה ציפורים בכלוב. אז זה לא החוש השישי שהמדענים נתנו בניסיון שלהם להסביר את התופעה הזאת, כן, איך חיות בעצם יודעות שהולך לקרות אירוע טבע, זה בזכות הקשר של החיות לישויות אלמנטליות הקטנות. יש לנו גם דוגמה מאוד מפורסמת לזה בתורה, הסיפור הוא האתונו של בלעם. אז למי שלא מכיר את הסיפור, בפקודת בלק מלך מואב, בלעם הנביא נסע לקלל את עם ישראל, ובדרך מלאך, עוד פעם שוב זה לא מלאך, מדובר פה בישות אלמנטלית, עוצר אותו, והאתון שהיא חיה רואה את המלאך הזה ולא זזה. דרך אגב המילה מלאך בעברית באה מלשון לעשות מלאכה, וזה בדיוק מה שהישויות האלה עושות, הן כל הזמן עובדות, הן כל הזמן עובדות בשמחה, רק חבל שאנחנו בני אדם לא עושים ולא עובדים בשמחה ולא משרתים בשמחה את המלך. אבל נחזור לסיפור שלנו עם האתון. אז האתון סטתה 3 פעמים, היא לא ממשיכה בדרך, כי הישות אלמנטלית אומרת אין מצב שאתה הולך לקלל את בני ישראל, ובלעם מכה אותה
בכל פעם, ובסוף האתון אומרת לו, תגיד, אני חמור, אני מצליחה לראות ואתה לא רואה את מה שיש כאן, ואז בלעם רואה את הישות הזאת, בכל זאת הוא היה נביא, ומודה לאתון שהצילה את החיים שלו. יש לנו עוד דוגמה לנשים שכן הצליחו לראות את הישויות האלמנטליות, צ'ארלס לינדברג, שהוא היה הטייס הראשון שחצה את האוקיינוס האטלנטי לבד, ללא עצירה ב-1927, הוא מתאר בספר שלו The Spirit of St. Louis, כיצד מותש מקור תנאי מזג אוויר קשים בחוסר שינה, הוא הצליח להגיע ליעדו בזכות ההנחיה של הישויות האלמנטליות. יש גם סיפור אישי שלי, למי שמכיר אותי, לי אין חוש כיוון, אבל זה ברמה ממש ממש חמורה. יום אחד אני הלכתי לטייל באיזשהו יער בגרמניה, והיה כבר מאוחר, וזה יער מסוכן, כן, מסוכן, כי באמת יש שם זאבים שמסתובבים שם. והלכתי לאיבוד, והייתי בלי הטלפון, אז לא יכולה להתקשר לבן זוגי, לא לאף אחד, ואני מבינה שאני מסתבכת שם, אני הולכת שם בעיגולים, ולא מצאת דרך, ומתחיל להחשיך. ואני לא רוצה שהזאב יבוא לאכול אותי, אז אמרתי, טוב, אני אנסה, נראה, אולי זה יעבוד גם לי. ואז התפללתי ואמרתי לישויות הקטנות, בבקשה, תעזרו לי לחזור הביתה, להגיע הביתה. וממש כמה שניות אחרי שאני מסיימת את התפילה הזאת, פותחת את העיניים, אני רואה להקה ענקית של ציפורים, ממש יש מאין, כי לא היה שום דבר בשמיים, ופתאום הן מגיעות, ומתחילות לעוף לכיוון מסוים, ואז אני הבנתי שזה הסימן, אני גם חשבתי ללכת לכיוון ההפוך, אז מזל שהם הגיעו, ובאמת התחלתי ללכת לכיוון של הציפורים, והגעתי הביתה, כי שאתם רואים לא אכלו אותי, אני יכולה לתת שיעורים, אבל זה באמת זו הייתה חוויה שהראתה לי, שכשאנחנו באמת מתחילים להכיר בהם, אז אף על פי שאנחנו לא יכולים לראות אותם, אבל לפחות אני שרואה רק את ישויות האוויר ולא יותר מזה, מתחיל להיווצר קשר בינינו. אז חלק מאיתנו כבר מכירים את הידע הזה, הם נחשפים כבר לידע הזה, ואז הם שואלים את עצמם במלוא הערגה, איך אפשר אולי פעם אחת בחיים לראות את כל הגמדים החמודים האלה ואת הפיות, ויש להם משאלה באמת אמיתית לזה. אז איך זה יכול לקרות, כן? באמצעות נתינה. אדם שיש לו רצון כן להתקרב אליהם בזכות נתינה אמיתית וחסרת אנוכיות, הוא יכול להתחיל ליצור את הקשר הזה איתם. שוב, על פי הכלל שאנחנו מכירים אותו ולמדנו אותו בהרבה ההרצאות שלנו המשותפות כאן בשבועות האחרונים, רק מתוך נתינה מתאפשרת קבלה, ואנחנו צריכים ללמוד לתת משהו לטבע. עכשיו, לתת לטבע זה לא רק לשמור עליו, מה שרוב האנשים אפילו את זה לא עושים, כן? ורק מספיק להסתובב בחופי הארץ ובכבישים ולראות שבאמת חוסר אכפתיות מוחלטת, אלא אנחנו צריכים להבין דבר נוסף. אנחנו צריכים להבין שכבעלי רוח אנחנו אמורים ללכת לטבע ולהעניק לו כוח. תשימו לב מה אנחנו עושים, גם אלה שאוהבים את הטבע וגם אלה ששומרים עליו, אנחנו הולכים לטבע רק כדי לקחת, להיטען בכוח ממנו, ליהנות מהיופי שלו. אנחנו הולכים לקחת, אנחנו לא הולכים לתת. עכשיו תחשבו שיש שם את המשרתים האלה שכל הזמן מטפחים וכל הזמן מנקים וכל הזמן מסדרים, ואנחנו לא נותנים להם כלום. אנחנו רק באים לקחת. אז איך אנחנו יכולים לחדש את הברית? אנחנו יכולים ללכת לכל מקום בטבע, ומעבר לזה שאנחנו לוקחים שקית ומנקים, להגיד להם אלמנטים קטנים וחמודים. אנחנו באנו להעניק לכם את הכוח של הרוח שלנו, כדי שתוכלו להמשיך ולעבוד. אנחנו באנו לתת, ולא רק לקחת. ואז, כשמתחיל להיווצר הקשר הזה ביניהם, והם מפסיקים לפחד מאיתנו, אז הם מתחילים לשמור עלינו.
אמנם הישויות האלמנטליות לא יכולות לקחת מאיתנו קרמה, אבל הן בהחלט יכולות לעזור לנו ולהציל אותנו מתאונות ופציעות. אם אנחנו לא נוסעים יותר מ-120 קמ"ש, הם יכולים להזיז את האוטו שלנו. קרה לכם פעם שכמעט התנגשתם במישהו ומשהו קרה ולא התנגשתם. נפלתם מאיזה מקום ובדיוק היה שם משהו אחר. אז זאת העזרה שאנחנו מקבלים, השמירה שאנחנו מקבלים מהישויות האלמנטליות שמתחילות לחבב אותנו. וגם על זה ספר תהילים כבר כתב לנו פסוק מאוד מאוד יפה. יש לו הרבה מאוד מנגינות מאוד מאוד יפות. כי מלאכיו, עוד פעם לא זה מלאכיו, מלאכים לא יורדים מהספירה האלוהית לכאן לארץ. מלאכיו זה ישות אלמנטלית. יצב אלך לשומרך בכל דרכיך, על כפיים יישאונך, האלמנטים, פן תיגוף באבן רגליך. אז זאת הברית שהייתה לנו איתם, ואנחנו רוצים לחדש אותם, לחדש ימינו כקדם, ובטח ובטח לא ללכת למסיבות טבע, עם מוזיקה, שאם אתם יכולים לראות מה זה עושה לאלמנטים, במוזיקה טרנס הזאת, סמים, אפילו סתם סיגריות, זה פשוט שם שרק החושך יכול לתת לאירוע כזה, מסיבת טבע. ולכן גם אתם יכולים להבין שבאירועים מהסוג הזה, לא יכולה להיות לנו שמירה של האלמנטים. אז ככה שיהיה לנו חשק להתחיל לפתח את הנתינה הלא אנוכית הזאת של הרוח לכל היצורים והמשרתים של בורא כל העולמות. נתאר כמה תיאורים ממש קטנים מתוך הספר הדין האחרון של רוזלין פון זץ, שהרבה מהדברים שאני מביאה כאן זה ממנה. אני מקווה שגם את הספר הזה אנחנו נביא בקרוב בתרגום לעברית בהוצאת הספרים שלנו על Alma School for Humanity, וגם מספר שנקרא מוריו, דברים נסתרים מתגלים שוב, ספר שלם של אדם שהיה לו יכולת לראות את כל האלמנטים האלה, והספר שלו נלמד בתוכנית ההכשרה שלנו. אז בואו נתחיל עם הענקים. הענקים, הנה לא חייזרים ולא נעליים, הם אלה שבנו את הפירמידה הגדולה בגיזה, את הסטון הייג' ואת קווי נאסקה. אלה הענקים, והם גם בונים את מעגלי התבואה, תכף נגיע אליהם, זה מישהו אחר. שומרי היער, יש לנו את שומרי היער, הם עובדים עם קרינה שהם פולטים, וזאת מעניקה ליער את הרעננות והנינוחות שלו. אני מזכירה שוב, החומר לכל רבדיו הוא מת ללא החיות של והקרינה האנימיסטית. אז כל אחד מהמשרתים של בורא כל העולמות יש לו תפקיד ספציפי, וביערות יש לנו משרתים שעובדים עם קרינה ומעניקים ליער את הרעננות והניחוחות שלו. יש לנו את גמדי השדה והאחו, שהם אלה שבונים את מעגלי התבואה, והם מוסרים לנו מסרים דרך מעגלי התבואה האלה, כמו תמיד. בים יש לנו אינספור יצורי מים, האדון שלהם הוא נפטון, הוא אחד מה-Laws of Elements, יש לו קלשון, והקלשון הזה הוא אמיתי, הקלשון הזה הוא טעון בכוחות גבוהים, וכל פעם שאנחנו רואים שיש בלגן במים, צונאמי, כל הדברים האלה אחראי להם הוא נפטון, ואין סוף המשרתים שלו, מיליארדי משרתים שלו, ביליוני המשרתים שלו, יצורי המים. יש לנו גם ישויות שעיקר התפקיד שלהם, ישויות האוויר, עיקר המשימה שלהם היא לטאטא את כדור הארץ מכל הצורות מחשבה אפלות ורעילות שלנו שתלויות על פני אדמה כגזים רעילים. יש להם המון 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 עבודה. יש אלמנטים קטנים ששומרים ומגנים על הבתים שלנו. באמת, והם עושים את זה בבתים שאנחנו, בבתים של אנשים טובי לב ונדיבים, ובבתים לעומת זאת שיש בהם מריבות וקנאה וחמדנות ושקרים, הם בורחים משם בעצב כי הם לא יכולים למלא את המשימה שלנו. אז מחשבות טובות ממגנטות אלינו ברכה על ידי השמירה של הישויות האלמנטליות הקטנות, וההפך, מרחיקות את ההגנה מאיתנו, מביאות אלינו כללה. כשאנחנו ישנים בלילה, יש קבוצה אחרת של אלמנטים שהתפקיד שלה היא
כשאנחנו ישנים, כן, הרוח שלנו עוזבת למסע למישורים אחרים, ואם אנחנו באמת חברים שלהם, אז הם עובדים באין מפריע לעזור לגוף שלנו, לעזור לבריאות של הגוף שלנו, וגם הם עוסקים באופן מיוחד בשינוי מבנה המוח שלנו, כך שהמוח הקדמי שלנו, האינטלקט שלנו, יפסיק להיות כל כך דומיננטי, והמוח האחורי, המוח האינטואיטיבי יוכל להתחיל להיות יותר פעיל. זה ממש ניתוחי מוח שעושים האלמנטים למי שמרשה להם בהתכווננות האמיתית שלו לכך. אז אם יש ימים שאתם מרגישים שאתם מאוד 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 עייפים, ואתם לא יכולים להפסיק לישון, יכול להיות שעושים לכם ניתוחי מוח כאלה, אז פשוט תמשיכו לישון ותקומו אחר כך רעננים, פתאום יכולת התפיסה של הרוח שלכם תיפתח. אנחנו יכולים לעזור להם בעבודה הזאת, כמובן באכילה נכונה ובמנוחה ובהיגיינה ורוגע והימנעות מסטרס, אבל בעיקר תדעו שהאלמנטים עוזרים במיוחד למי שהרוח שלו מכוונת למעלה בשירות האור, והם ישמרו על גופו ביתר שאת גם אם הוא לא מקפיד על תזונה אורגנית, מתוקף ברית סודית שיש בין הרוח לבינם. הנה התמצית של הברית הזאת. האלמנטים אומרים, אתה תעשה למען האור, ואנחנו נשמור על הגוף שלך כדי שתוכל להגשים. הידע אודות הישויות האלמנטליות והקשר מהן יהיה הבסיס לרפואה בעולם החדש. גם זה נלמד בתוכנית ההכשרה שלנו. פרק 5, הצצה לעולם חדש. תנשמו עמוק, אנחנו הולכים להיכנס ללימודי פיזיקה קוונטית. אז הפרק הזה מבוסס על ספר מאוד מאוד מיוחד עבור העת החדשה, הוא נקרא A Glimpse to Another World and the Failure of Mankind, הצצה לעולם אחר וכישלון האנושות. הספר הזה כבר מתורגם לשפה העברית ואנחנו נשיק אותו ממש ממש בקרוב, אני חושבת שזה יהיה בחודש ספטמבר, חודש הבא. הספר הזה הוא ספר מאוד מאוד חדשני, ואני קוראת כאן בקריאה מיוחדת למדענים שבינינו, כי אם הם יגיעו לספר הזה הם יהפכו להיות חלוצי המדע של העולם החדש, כי בין השאר הספר הזה יוצר גשר בין הידע על פעילותן של הישויות האלמנטליות לבין המדע, ובאופן מיוחד הוא מתייחס לקשר בין הישויות האלמנטליות לגילויים של הפיזיקה הקוונטית ולאפשרות של יצירת אנרגיה חופשית, כפי שכבר חזה ניקולס טסלה. אז קודם כל, כדי להבין קצת את העניין הזה של אנרגיה חופשית או אנרגיה קוסמית, אנחנו צריכים להבין מהו ההבדל העיקרי בין הפיזיקה הקלאסית לפיזיקה הקוונטית. אז ככה, הפיזיקה הקלאסית היא בעצם ניסתה להסביר את העולם על בסיס חוקיות חומרית. והפיזיקה הקוונטית גילתה שיש התנהגות של חלקיקי החומר שלא ניתן להסביר על בסיס חוקיות חומרית. אז בואו נפרט את זה. האטום, כן, זה אולי כולנו עוד זוכרים את זה משיעורי פיזיקה בבית ספר, הוא מורכב מחלקיקים קטנים, אלקטרונים, פרוטונים ונוטרונים. נכון? אלקטרונים בחוץ והפרוטונים והנוטרונים בפנים. הפיזיקה הקוונטית מגלה שיש חלקיקים שיותר קטנים מהפרוטונים והנוטרונים. והם קוראים להם בשם חלקיקי יסוד. והחלקיקים היסודיים האלה אי אפשר לראות אותם, הם בלתי ניתנים לצפייה וניתן לזהות רק את ההשפעה שלהם. זה פיזיקה קוונטית. עכשיו אנחנו מחברים את זה דרך הספר הצצה לעולם אחר עם הידע אודות הישויות האלמנטליות. מה הם החלקיקי היסוד האלה שאי אפשר לראות אותם? כן, ואחד מהם אפילו המדענים קראו לו החלקיק האלוהי, כן? אני חושבת השם שלו זה בוסון היגס, כן? על שם הבן אדם שגילה אותו וקיבל עליו אפילו פרס נובל אם אני לא טועה. הוא קרא לו חלקיק הרוח, החלקיק האלוהי, והוא לא ידע כמה הוא בעצם מתקרב לאמת, כי בעצם חלקיקי היסוד האלה הם חלקיקי רוח וחלקיקים אנימיסטיים. או ליתר דיוק, ככה הם נראים על ידי בן אדם שיש לו יכולת ראייה חושית וראה אותם,
חלקיקי רוח וחלקיקי אנימיסטים, החיבורים שלהם יוצרים קרינות, ואלו יוצרים את המעטפת החומרית סביבם, וכך נוצרת מסת החומר לסוגיה השונים. המסקנה היא שכל מה שיוצר את החומר אינו חומר בעצמו. ולכן, אם אנחנו מחברים את הפיזיקה הקוונטית והידע אודות הישויות האלמנטליות והידע אודות החלקיקים הרוחניים, ללא הקרינה של הרוחני והאנימיסטי, כל התפתחות הייתה נפסקת וריקבון היה מתרחש. וזה מאוד חשוב, שכן הקרינה שלהם היא הכוח המקשר, המחבר והמחזיק את הכל ביחד. עכשיו, במהלך האבולוציה, כל מה שאלמנטלי, אנימיסטי, עשה את עבודתו נאמנה. לעומת זאת אנחנו, הרוחני, שלנו יש כוח הרבה יותר גדול, יש לנו כוח להפעיל, כוח יוצר, אנחנו בגדנו בתוכנית האור, בגלל שאנחנו מיקדנו את כל השאיפות שלנו בארצי ובחומרי. אז מה זה עשה בעצם? ההתמקדות שלנו בחומר גרמה לשינוי במסת החומר. מסת החומר הלכה ונהייתה יותר ויותר דחוסה וכבדה, כי רוח האדם לא הזרימה מספיק אור אל תוך החומר. אבן לפני 7,000 שנה, 6,000 שנה שהאלמנטים הענקים עזרו לבנות את הפירמידה בגיזה, שקלה הרבה פחות ממה שהיא שוקלת היום. בגלל שאנשים אז עדיין היו הרבה יותר רוחניים מאיתנו. כן? אז מחשבה יוצרת מציאות, השימוש הלא נכון שלנו בכוחות שלנו גרם לזה שהחומר נהפך להיות יותר ויותר דחוס, וכך הכוחות הקושרים, כן, שהסברנו מה זה הכוחות הקושרים, הם הכוחות המחברים של כל חלקי האטום, ואמרנו שהם אינם אלא קרינות של חלקיקי הרוח והחלקים האנימיסטיים, הם הלכו והתהדקו, ותוצאה מכך כדור הארץ על כל החומר שבו הפך לכבד ודחוס. אז את הכבדות והדחיסות הזאת אנחנו יכולים לחוש באופן אינטואיטיבי. נעשה רגע הפסקה משיעורי פיזיקה. אם אנחנו מסתכלים על בן אדם שהוא ניצוץ הרוח שלו קבע, כן? עליו אמר ישוע, אלה מתים ועיוורים רוחניים. אנחנו רואים שהגוף שלו כבד. זאת אומרת, תנועות הגוף שלנו מאוד מאוד מושפעות מהמצב הפנימי שלנו. אם נסתכל על כל הבניינים שאנחנו בנינו, לעומת כל היצירות המופלאות של האלמנטים, רק להשוות מה הם בנו ומה אנחנו בנינו, אז אי אפשר שלא לראות את הכבדות ואת הדחיסות של החומר, כאשר הוא נבנה ללא החלק הרוחני. איך כל זה קשור לאנרגיה החופשית שעליה דיבר ניקולה טסלה, אותה אנרגיה שלא מזהמת ולא מנצלת לרעת הטבע, שהיא בלתי נדלית, שהיא זמינה עבור כל אדם ללא עלות. אז אנחנו צריכים ללכת עוד ולתאר סוג מאוד ספציפי של חלקיקי היסוד האלה, שקוראים לו נטרינו. Okay? והנטרינו הוא אחד מחלקיקי היסוד האנימיסטיים בלבד, שאינם חלק מהאטום. והחלקיקים האלה חודרים אל החומר ללא הרף במיליוני מיליארדים, אבל במצבו הדחוס של החומר הם אינם יכולים להשפיע עליו. בואו נראה רגע את התמונה הבאה שזה יעזור לנו כדי להבין. בואו נסתכל על שבשבת שהיא מאוד מאוד כבדה. אוקיי? אז זה השבשבת הכבדה הזאת מעופרת יצוקה, זה מצב החומר, בגלל שזה המצב שאנחנו נמצאים. הרוח לא יכולה להזיז אותה. הרוח זה חלקיקי הנוטרינו האנימיסטי. אי אפשר לייצר אנרגיה כאשר יש הבדל כל כך גדול בין המסה לבין חלקיקי הנוטרינו. הישויות האלמנטליות, במילים אחרות, הן לא יכולות לעזור לנו לייצר אנרגיה חופשית במצב שבו אנחנו נמצאים היום. כי אנרגיה חופשית היא למעשה אנרגיית נטרינו, אשר עמים קדומים יכלו להשתמש בה, והם רק קראו לה בשם שונה,
הם קראו לה בשם כוח אור. אז אנחנו לא כל כך מתקדמים כמו שאנחנו חושבים, אנחנו רק התקדמנו באינטלקט, והאנרגיה הזאת הייתה כבר, יכלו כבר להשתמש בה, וקראו לה רק בשם אחר. לכן, אם אנחנו רוצים לזכות שוב באנרגיה חופשית כזאת, היכולת לזכות בה קשורה בקשר הדוק למצבנו הרוחני. לכן, אם החומר אכן יהפוך לקל, אוורירי ומואר, הודות להתכווננות מחודשת של הרוח האנושית מעלה, אז האטומים של החומר יהפכו יותר ויותר דומים לנוטרינו, וזה יאפשר יצירת תגובה ביניהם ויבוא לידי ביטוי ביצירתה של אנרגיה חופשית בלתי נדלית. בואו נחזור לדוגמה שלנו. אז יש את השבשבת שהיא עכשיו יותר קלה, וזה מאפשר לרוח, כן, שזה חלקיקי נוטרינו, להניע אותם בקלות וליצור את האנרגיה החופשית. עכשיו, ניקולה טסלה כבר ערך במאה הקודמת ניסויים, והוא הצליח לייצר את המודלים הראשונים של מכשירים שפעלו על בסיס הטכנולוגיה הזאת, והוא כינה את הטכנולוגיה הזאת, הכוח הזה, כוח קוסמי, משום שהחלקיקי הנוטרינו לא היו עדיין ידועים בזמנו. טסלה הוא היה אחד מהנקראים החשובים, כן, ואני מייעדת את ההרצאות האלה לאנשים גם בקנה מידה של טסלה שאמורים להגיע ולקדם את הטכנולוגיה הזאתי ואחרות באמצעות הידע שמצוי במסר של הגר"ל, באור האמת, מהדורת 1941. זה מאוד מאוד חשוב, כי יש כל מיני אנשים שמוציאים כל מיני מהדורות, והן לא המהדורות המדויקות, ולכן הם גם לא יוכלו לחבר בין המדע הגבוה לבין הידע אודות הבריאה. כל ההסברים האלה ניתנים גם כן בתוכנית ההכשרה. בכל מקרה, עוד לפני מותו של טסלה ב-1943, הרעיון הזה לייצר אנרגיה חופשית נזנח. אי אפשר היה לעשות את זה. למה? כי למעשה החומר נהיה שוב ושוב יותר ויותר דחוס, והאינטראקציה של החומר עם חלקיקי הנוטרינו כבר לא הייתה יכולה להתקיים. אני אומרת פה משהו מאוד מאוד גבוה. בשעתו זה יכול היה לקרות, משום שהיה על פני האדמה חי באותו זמן שטסלה היה כאן בן האדם. נוכחותו של בן האדם על פני האדמה בגרמניה באותו זמן השפיע על התרופפות הכוחות הקושרים, וזה מה שאפשר לטסלה בעצם להתחיל ולהביא את הטכנולוגיה הזאת. היום במצב של הדחיסות שאנחנו נמצאים בה, אי אפשר כבר לייצר את האנרגיה הזאת. היא אולי תתגלה בכל מיני מקומות בעולם, וזה באמת מתגלה, מי שמשוטצת ביוטיוב מגלה שזה נגיד באפריקה, התחילו לייצר את זה. זה לא במקרה, זה במקומות שיהיו רחוקים מהערים הגדולות, במקום שאנשים שם הם יותר פשוטים, הם יותר מתכווננים לאור, ואז פתאום הטכנולוגיה הזאת מתחילה לעבוד. כל עוד אנחנו לא יוצאים מהדחיסות שאנחנו נמצאים בה, ולא תורמים להתרופפות של הכוחות הקושרים, אי אפשר יהיה להביא את הידע הזה, ואנחנו נצטרך להמשיך להשתמש באנרגיה שבאמת מזהמת, מנצלת את כדור הארץ, ובכלל היא לא יעלה על דעתנו להשתמש בה במישורים קלים ומוארים יותר, אבל אנחנו כאן צריכים לפעול מבחינה רוחנית ולהשפיע על החומר, ואז אנחנו נוכל ללמוד כיצד להתחבר למקור אנרגיה נקי ובלתי נדלה. זה הכוח שיש לנו, זה הכוח הרוחני שיש לנו, שיכלנו לרומם את אפסוס כולה ולהפוך אותה להעתק של גן עדן. בגלל ההתכוונות שלנו רק ואך ורק לחומר, אנחנו הפכנו את המקום הזה לגיהנום עלי אדמות. אבל גם מי שלא מבין את כל ההסברים האלה של המדע, הוא יכול מאוד בקלות לעזור ולתרום להתרופפות של הכוחות הקושרים. בעזרת דבר אחד פשוט, שזה הכמיהה מעלה אל האור ככמיהה היחידה שיש לו בחיים. לא להסתכל למטה, להסתכל למעלה. צדיקים, אנשים שבזכותם העולם הזה עומד,
ודיברתי על העבודה שלהם גם בקודים של סיפורי הבריאה וגם בהרצאה של נביאים מול אימפריות. הם לא יודעים פיזיקה, והם לא יודעים פיזיקה קוונטית, והם לא יודעים את כל הדברים שאני מספרת לכם כאן. והם עדיין, העולם עומד בזכותם. למה? כי הם מסתכלים למעלה. הכמיהה שלנו לאלוהים, הכמיהה שלנו לניצחון של האור, הכמיהה שלנו לטוב, הכמיהה שלנו לרוח, להפסיק להסתכל רק על החומר, זה כשלעצמו עושה את העבודה. מפורר את הדחיסות ומאפשר לאור לעזור לנו. ואז אנחנו גם נדע שהמקום הזה זה לא הבית שלנו, אנחנו רק באנו לכאן כאורחים, באנו לכאן לתרום, באנו לכאן להטיב, באנו לכאן לעדן, ולחזור הביתה בחזרה יום אחד, לבית האמיתי שלנו, אל גן עדן, אחרי שהשארנו כאן מקום לתפארת. פרק 6, כוכב השביט הגדול. להרבה מאוד אנשים שלא מכירים צירוף המושגים, אפילו הדין האחרון, לכוכב השביט הגדול, שהם שומעים אסטרואידים בכוכבי שביט, הם מתמלאים בפחד, וזה איזשהו דימוי שעולה להם, כן, לפני 66 מיליון שנה בערך, אסטרואיד ענק שהגיע לכדור הארץ ועשה פה ניקיון. מה זה בעצם הפחד הזה? כי אני לא עוסקת בהרצאות האלה בהפחדות, אני עוסקת בתקווה, אבל בתקוות אמת. בתקוות אמת מבוססת על זה שאנחנו יודעים מה קורה ומה אנחנו צריכים לעשות. אז הפחד הזה הוא בעצם פחד קמאי שיש לנשמות שלנו. שהנשמה יודעת שיום אחד יגיע החשבון הסופי על כל מה שאנחנו עשינו לא נכון בחיים שלנו. בקטן זה גם הסיבה שאנשים מפחדים מהמוות. מישהו יש לו תודעה רוחנית, הוא לא מפחד מהמוות, הוא יודע שהגוף הזה זה לא הוא. הוא באמת לא מפחד מהמוות, אבל מי שאין לו תודעה רוחנית ויש לו רק תודעה חומרית, הוא מפחד מהמוות, הוא מפחד ממה שיקרה, מהסיכום של כל הדברים שהוא לא עשה נכון. זה פחד קמאי שנמצא בנשמה. ואיכשהו אצל כולנו יודעים שיגיע הזמן הזה של אחרית הימים. זה לא באינטלקט, אבל הנשמה יודעת, אז הרוח יודעת, וזה בדיוק מה שקורה עכשיו. שכוכב השביט הגדול יגיע, עוד לפני שהוא יגיע, השפעות שלו יתחילו לטלטל את כדור הארץ, ואנחנו נראה אירועי טבע בסדר גודל שלא היה אף פעם בעולם, אף פעם לא ראינו כזה דבר. מי שממשיך להגיד שזה היה מאז ומעולם, ושזה הנדסת אקלים, ושאלוהי זה אלוהים החדש, זה האליטות, אני מצטערת, אני לא יכולה לעזור לו. אני רוצה פשוט להעמיק בפרק הזה במה אנחנו אמורים לעשות, ויש לנו הרבה מאוד מה לעשות, במיוחד ל-144,000 הנקראים, כדי שהטרנספורמציה הגדולה הזאת שאנחנו הולכים לעבור, תביא עם התקווה ולא הכחדה מוחלטת. שזו גם אפשרות. אז קודם כל, בגלל הכישלון שלנו כבני אדם, ושוב, בבקשה תבינו, זה לא קשור ללהיות רעים ולעשות מעשים רעים. זה קשור לזה שחושך, ההגדרה שלו, זה כל מה שמופנה מן ההסתכלות של הרוח אל האור. ברגע שבן אדם יש לו רק תודעה ארצית, הוא נמצא בחושך. הוא לא צריך להיות בן אדם רע, כן? אבל הוא נמצא בחושך. ובגלל שרובנו, רוב רובנו, אנחנו בעלי תודעה ארצית, וזה הכישלון שלנו, אנחנו קבלנו את עצמנו יותר ויותר לחומר, והתוצאה של זה, כמו שהסברתי בפרק הקודם, זה שכדור הארץ הפך כבד ואיטי יותר, הוא שקע מטה ונדחף למסלול שכמעט ולא מושפע יותר מהאור. זה המצב. אז כוכב השביט, התפקיד שלו זה בעצם להחזיר את אפסוס למסלול הנכון שלו, וזה יהיה מלווה בהרבה מאוד זעזועים של אירועי טבע, מה שאנחנו קוראים.
הייחודיות של כוכב השביט הזה זה שהמקור שלו זה מהספירה הרוחנית, זאת הליבה שלו, והוא מתלבש בחומר ויורד בקו ישיר לחלק הזה של העולם, ועם הגעתו הארץ פשוט תרעד מהקרינות שלו, והוא בעצם מסמל את תחילתו של עידן חדש של האנושות, עידן האמת. למה אנחנו עדיין לא רואים אותו? כי היינו אמורים לראות אותו לפי כל הנבואות כבר באחרית הימים, ואנחנו בעיצומם של התהליכים האלה. את זה אני לא יכולה להסביר בשידור לקהל הרחב, את זה רק מי שנכנס לתוכנית ההכשרה יכול להבין למה כרגע אנחנו לא רואים את השביט, אבל השביט הזה בהחלט שולח אלינו גם את קרניו, והוא גם שולח אלינו שליחים, כעוד מעשה חסד עצום של הבורא. השליחים האלה הם כוכבי שביט קטנים. ב-2012 כוכב השביט הגדול שולח לנו את איזון, וב-2020 את אטלס, ושני כוכבי השביט האלה הקטנים שמתועדים, התפקיד שלהם זה לעזור לנו להגביר את הקרינה ולפורר את הדחיסות בלי להרוס את הכל. אז אפשר להתייחס לשני כוכבי השביט האלה כשליחים של כוכב השביט הגדול. אז תבינו כמה שהתמונה גדולה וכמה אנחנו מסתכלים על הכל רק מהפופיק של עצמנו. כמה האור מנסה לעזור לנו לא להגיע לאבדון. וזה באמת מה שקשה לתפוס. את הפער העצום הזה בין העזרה והסבלנות של האור ושל אלוהים אלינו, לעקשנות ולבורות שלנו. ומה אנחנו אמורים לעשות, כן? אנחנו בהחלט לא אמורים לשבת ולחכות. אנחנו אמורים, כי זה מה שאנשים שלא מבינים מה זה בעצם קרמה חושבים. אנשים חושבים שקרמה, טוב, בסדר, הבנתי, עשיתי משהו רע, ועכשיו אני צריך לחכות שזה יגיע אליי. לא, זו הבנה לא נכונה של המושג קרמה. וזאת ההבנה הנכונה. קרמה לא נועדה להעניש, אלא לאפשר לאדם לחוות את תוצאות מעשיו השגויים, על מנת שהוא יבחר להשתנות לטובה. קרמה הזדמנות לתיקון וטיהור פנימיים. כך אנחנו צריכים להתייחס לכל דבר לא טוב שמגיע אלינו. לא לשבת ולהגיד, טוב, מגיע לי עונש. אלא להגיד, אוקיי, ממה שמגיע אני עכשיו מבין מה אני צריך לתקן. ומה שאסור לנו לעשות, וזה הרבה מאוד אנשים, דווקא אנשים מאמינים, עושים את הטעות הזאת, הם יושבים בחיבוק ידיים, בתבוסתנות, ומחכים לנורא מכל. וקוראים לעצלות הרוח הזאת, ציפייה לגאולה וביטחון באלוהים. עכשיו תחשבו כמה זה מעוות. כמה זה מעוות שאנחנו הבאנו בגלל חוסר הקשבה לרוח שלנו את העולם למצב הזה, הבאנו אותו לחורבן, ועכשיו אנחנו רוצים לשבת בחיבוק ידיים ואנחנו לצפות לגאולה, ואנחנו בוטחים באלוהים שיציל אותנו. איך זה בדיוק מסתדר? האדם לא יכול להיות כה-אקטיבי בהרס, ואז לנהוג בשיא הפסיביות כשנדרש לנו לתקן. אנחנו מצפים לגאולה ובוטחים באלוהים. לא, אנחנו חייבים להיות אקטיביים ולתרום את חלקנו בתהליך הגאולה שלנו עצמנו ושל כל העולם כולו. ורק אז אנחנו נהפוך לאדם חדש, שזה מה שנלמד בכל בית הספר של Alma School for Humanity. ואז, וכאן אני רוצה לחבר את זה לכוכב השביט, אנחנו נוכל להתחבר לכוכב השביט, כי גם המקור שלו, אני מזכירה, המקור של כוכב השביט זה הרוח, גם המקור שלנו זה הרוח, ושימו לב בתמונה הזאת שאני רוצה להראות לכם עכשיו, מה קורה שאנחנו מתחילים להיות אקטיביים ברוח שלנו. אז אם אנחנו מתחילים לקיחת האחריות הזאת, את הטיהור, את התיקון, הרוח שלנו מתחילה להתחזק, אנחנו מתחילים להסיר ולשים את התודעות השגויות למטה ומתחילים לעלות למעלה, אז הכוכב הזה בקרינות שלו ממש ימשוך אותנו למעלה ויעזור לנו להשתחרר מהכבלים הפנימיים
ואז אנחנו נחווה, וזה ממש ככה, גם אם אתם לא מבינים כרגע איך זה עובד. אם זאת ההתכוונות שלכם, אתם תתחילו לחוש חוזק, שמחה, התעלות שלא ידעתם מעודכם. זאת אומרת, זה יהיה בסתירה גמורה למה שרואים בטלוויזיה, שזה רק תודעת חומר, בתוככם אתם תרגישו השתחררות, יציאה מהמטריקס, התעלות. וזאת התקווה שאני חוזרת ומשדרת אותה בכל השיעורים. כל אדם שמאמין באלוהים, בצדק המוחלט שלו, הוא צריך להביט בנחת רוח, בביטחון מלא קדימה ולמעלה, ולא לפחד ממה שעתיד לבוא, כי מי שבוחר לשאת את עיניו מעלה, באקטיביות, בבטחה לעבר אלוהים, לא יאונה לו רע. הוא מוגן. לעומת זאת, מי שמול כל אירוע הדין מפגין אדישות או חולשה, אז הוא לא מתמגנט לכוח של כוכב השביט, ואז קורה תהליך בדיוק הפוך. הכבלים הפנימיים, שזו תודעת האינטלקט והרגשות, מושכים אותו למטה, והוא חווה את מה שרוב האנשים בישראל חווים. ייאוש, דיכאון, חרדות, טירוף, כן? אז העבודה הפנימית הזאת שעליה אני מדברת כל הזמן, היא לא רק עבור ההצלה של הרוח שלנו, היא גם עבור הצלתה של כל הפלנטה, ולעבודה הזאת באופן ספציפי נקראים 144,000 הנקראים שאני מזכירה בכל ההרצאות שלי בזמן האחרון, ואני קוראת להם שוב ושוב, תתייצבו, כי אתם הבטחתם. האינטלקט שלכם לא מבין על מה אני מדברת עכשיו, והוא גם לא יכול להבין. מישהו נקרא, הוא הבטיח לפני אלפי שנים, להגיע בעת הזאת ולעזור בשינוי הפלנטרי הזה. הוא שומע את המילה בן האדם, והוא נזכר שהוא צריך להגיע ולהגשים הבטחה עתיקת יומין. אני מדברת רק אל הרוח שלכם עכשיו. הרבה פעמים כשאני מדברת על הנקראים, אנשים חושבים שמדובר בכל מיני דברים שהם צריכים לעשות בעולם הפיזי, והם אכן צריכים לעשות גם דברים בעולם הפיזי, ויש להם משימות שונות. למשל טסלה, או מדענים בסדר גודל של טסלה ואיינשטיין, אמורים להגיע למסר של הגרל, כי הם אמורים לבנות ולעשות משהו בעולם הזה, כן? להביא משהו חדש. זה הצד הגלוי של עבודת הנקראים. אבל יש להם צד נסתר, והצד הנסתר הזה הוא הכי חשוב. כי רק אם תעשה העבודה הרוחנית הזאת שהם אמורים לעשות בנסתר, בכלל אנחנו נוכל להרים את כדור הארץ. זאת עבודה רוחנית. ועבודה הרוחנית הזאת יוצרת שיתוף פעולה בין הנקראים לבין כוכב השביט, ובין זה לישויות האלמנטליות ולרואי הטבע. אז בואו נראה עכשיו מה הקשר ומה שיתוף הפעולה שנדרש בין הנקראים לכוכב השביט, ואיך זה מתקשר לישויות האלמנטליות ולרואי הטבע. אז כדי שהישויות האלמנטליות, שהן בעצם המבצעות של הדין, יהרסו רק את השגוי ולא את כל כדור הארץ, הן זקוקות לקרינות של כוכב השביט, אשר עברו טרנספורמציה על ידי רוחות הנקראים. קרינות ישירות, בלי הטרנספורמציה הזאת, זה הרס מוחלט. זה הכחדה מוחלטת של החיים על פני אדמה. אז זה התפקיד הרוחני של הנקראים. ללא רוחות הנקראים, שהם החוליה המקשרת בין קרינות כוכב השביט, שמקורו ברוחני הבראשיתי, לבין האנימיסטי, אי אפשר לעשות את הטרנספורמציה הזאת. תזכרו במה שהסברנו בפרק השני, על 144,000 העדים, שפותחים לצד בן האדם את מה שנכתב
בספר ההתגלות, במגילה. זה נראה נורא מסובך, בואו תראו כמה זה פשוט. אז קודם כל נקרא, הוא צריך לזהות את הקריאה, הוא צריך לשמוע, והוא מרגיש את זה. נקרא זה אדם שכל החיים שלו מחפש את אלוהים, מחפש אחר משמעות, מחפש אחר הרוח. אין לו מנוחה, הוא עובר מקורס לקורס, משיטה לשיטה, מתורה לתורה, ולא משנה כמה שהוא לומד, אין לו שקט בתוכו. ברגעים של כנות הוא יודע את זה. הוא יודע, אבל הוא לא יודע מה הוא מחפש. ועבורם, הנקראים והנקראות, אני משדרת את השידורים הגבוהים, המאוד מאוד גבוהים האלה, שאני בכלל לא חשבתי אי פעם שאני אעשה עבור קהל רחב. אבל ככה האור מבקש ממני, כי צריך למגנט את האנשים האלה. מה נקרא עושה? איזה כוח יש לו? שהוא הרבה יותר חזק מבן אדם רגיל. אז קודם כל לנקרא יש כמיהה עזה ביותר לשרת את האור. זה כמיהה שהולכת ומתלקחת בו ככל שהזמן עובר, עד שזה הופכת להיות הכמיהה היחידה שיש לו בחיים. זה הנתון הבסיסי. ואז הכמיהה הזאת עוזרת לעשות את הטרנספורמציה בין קרינות השביט, כן, למה שהישויות האלמנטליות צריכות. כי הנקרא מתחיל להתיישר מבחינה פנימית, יש לו הבנה של כל ההקשרים, שזה מה שאנחנו עושים בהרצאה הזאת, ומעל הכל הוא מלא באהבה ובביטחון באלוהים. נקראים זה לא אנשים שעובדים מפחד, אין להם בכלל פחד, הם לא יודעים מה זה פחד. הם עובדים באהבה לוהבת לבורא כל העולמות. ובהתיישרות הפנימית הזאת, בהוויה הפנימית הזאת, זה לא משנה איזה תפקיד יש להם. אם הם מדענים, אם הם נותנים הרצאות, אם הם מוזיקאים, הם אנשי הפקה, הם כותבי תוכן, כל אלה משימות שאנשים יש להם כישורים שניתנו להם, מתנות שניתנו להם, שבהם הם צריכים לעזור. אני מדברת כאן על עבודה פנימית, שבלעדיה אי אפשר לעשות את השיפט הזה, ולהישאר בחיים. אז עבודת הנקראים היא עבודה שהיא הכרחית לשם הגאולה. וגם כאן אני רוצה לתת תמונה שעובדת עבור הרוח. יש לנו מצד אחד את כוכב השביט ששולח אלינו את הקרינות שחובקות את כדור הארץ מנפילת על חזור. אנחנו בדחיסות, אנחנו בכבדות שהאור מעולם לא היה יכול לדמיין שאפשר להגיע אליה בכלל. ואנחנו רק מקבלים עזרה מכל עבר כדי שאנחנו לא נגיע לנקודת העל חזור. וזה מה שעושה כוכב השביט מלמעלה. מלמטה, עבודת הנקראים זה לרומם את אפסוס אל עבר כוכב השביט. והכוח שיש להם לעשות את זה, כן? לכן אנחנו כל הזמן קוראים אליהם, כי הם הבטיחו. אם לאדם רגיל יש כוח של גפרור, לכל נקרא יש בפוטנציה כוח של הר געש. ולכן אם הם שומעים את הקריאה ועוברים את התהליך שהם צריכים לעבור, ובהוויה שלהם הם עומדים ישר עם רצונו של אלוהים, אנחנו נוכל לרומם את אפסוס. וכך מתוך שיתוף הפעולה הזה, פלנטה הארץ לא תהיה מועדת לאבדון, ברגע שיגיע הרגע שסוף סוף, בהתאם לכל הנבואות, כוכב השביט ירים את כדור הארץ. אנשים אומרים, מה עבודה רוחנית? צריך לעשות משהו תכלס, משהו מעשי, כמו ללכת להפגנות. אז זה בגלל שאנשים האלה הם בורים ולא מבינים מה זה כוח של רוח. העבודה הרוחנית הזאת, ההתיישרות הפנימית שלנו, מצילה או מכחידה את פלנטה הארץ. אין דבר יותר מעשי מהדבר הזה. אבל כמובן
שלהבין את זה באינטואיציה רק נקראים יכולים, ולהפנים את זה אפילו אנשים בתוכנית ההכשרה נדרשים לכמה שנים. אבל בסופו של דבר זה פשוט. זה פשוט לעמוד ישר ברצונו של אלוהים. וללהוב באהבה ובכמיהה לשרת אותו, בדיוק כמו שכל הישויות האלמנטליות הגדולות והקטנות, וכל הבריאה כולה, חגה ומשרתת בשמחה את בורא כל העולמות. אז ככה פשוט זה היה אמור להיות עבורנו. איפה אנחנו נראה את ההשפעות של הכוכב השביט הזה? אז בניגוד למה שאנחנו חושבים, ההשפעות תהיינה דווקא בהתחלה, במקומות שיש בהם עוני, מלחמות. למה? כי דווקא במקומות האלה אנשים כבר התייאשו מעולם החומר, אין להם ברירה, הם התייאשו מעולם החומר, וכמו בני ישראל במצרים, מרימים את המבט למעלה, אל עבר עזרתו של אלוהים. והפניית המבט הזו למעלה מתוך הסבל והמצוקה גורמת להתחלת התפוררות הדחיסות, ולכן קרני השביט מגיעות דווקא לשם ולא לשוויץ. אבל תדעו שאיפה שהקרניים האלה לא מגיעות, איפה שאנחנו רואים שהחיים ממשיכים ולא קורה כלום. כי יש טכנולוגיה ויש כלכלה שיכולות למנוע את זה, ואנשים עדיין יש להם את כל הדברים החומריים והם לא דואגים. דווקא שם שתגיע המכה היא תהיה מכת מחץ. אז איפה שיש כמיהה למעלה, האלמנטים מתחילים את הפירור של הדחיסות, כן? הריפוי מתחיל לכאן שקיימת הכמיהה האמיתית ביותר לאור, ואיפה שנושרים ללא פגע אנחנו צריכים לחשוש שכשזה יגיע זה יהיה מכת מחץ. אבל בסופו של דבר קרני השביט, קרני כוכב השביט הגדול, הם יחתרו את כל פלנט הארץ והם ישפיעו גם על הפינות המרוחקות והדחוסות ביותר. אנחנו שעומדים בידע של כל התוכנית הגדולה הזאת, שנחשפת היום בפניכם בצמצום עצום להרצאה אחת, לא אמורים לפחד. אנחנו אמורים להגיד let it begin, שסוף סוף כל השגוי יתואר וסוף סוף יהיה כאן אור. פרק שביעי, הכל צפוי והרשות נתונה. האנושות עומדת היום לפני שני תרחישים אפשריים. ריפוי או חורבן, והישויות האלמנטליות עומדות מוכנות ומוזמנות לביצוע שני התרחישים. התרחיש הראשון, אנחנו נמצאים בדין, אבל יש דרך החסד של הדין, והתרחיש הזה מביא עמו עתיד מלא תקווה לאנושות של היום. התרחיש האופטימי הזה יתגשם רק אם הנקראים ימלאו את תפקידם. אז גם הנתיב הזה, נתיב החסד של הדין, הוא יהיה מלווה בטלטלות אדירות, אבל הוא לא יביא להשמדה כמעט מוחלטת של האנושות, אלא לטרנספורמציה שתארך כמה דורות, הן של העולם והן של בני האדם, שיבחרו בתיאור והתיישבות פנימית. והנקראים האלה הם גם אמורים לא רק לעשות להוות את החוליה המקשרת הזאת, אלא גם אמורים להיות הדוגמה והמופת עבור כל האנושות שתרצה, שעדיין לא קבע ניצוץ הרוח בה ושואפת אל האור. אם 144,000 נקראים אלה לא יעשו את העבודה שלהם, כי הם לא יתעוררו, כי הם חושבים שהם יודעים יותר טוב, או שהם יגיעו לאמת חס וחלילה ויתהפכו, זה גם דבר שיכול לקרות. אז אנחנו נגיע לתרחיש השני. ובתרחיש השני כדור הארץ בכל זאת יורם על פי לחץ האור, כי זה מה שקבע אלוהים וזה מה שיהיה, אבל בהתרוממות הזאת הוא התפוצץ בלחץ האור וכמעט כל האנושות הושמד.
רק רוחות אדם מאוד מאוד מעטות ישרדו את התרחיש הזה, והם יהפכו להיות הבסיס של הדור החדש. ואם חס וחלילה אנחנו נגיע לתרחיש הזה, אז תדמו שכדור הארץ יהפוך להיות מעין תיבת נוח, שכמעט הכל בה יושמד. מה ההבדל בין שני תרחישים? בואו נראה את זה מבחינה פשוטה. תדמיינו לעצמכם אדם שזלזל בבריאות שלו ובגוף שלו, ואז יום אחד מגלה שמחלה קשה מקננת בגופו. אז התרחיש הראשון, שזה התרחיש הטוב, לאחר ניתוח כואב והחלמה, דורשת שינוי מוחלט בהרגלי החיים, הוא מצליח להבריא, למרות הסבל הכרוך בתהליך זה. בתרחיש השני, המחלה מתגלה מאוחר מדי, שוויץ, כן? לא קורה כלום, אבל כשאדם מגלה את המחלה זה כבר too late, ואז הוא רק לוקח משככי כאבים שלא יכולים למנוע את המוות שלו. הבנתם מהדוגמה הזאת את שני התרחישים? קשה זה יהיה, כי אנחנו הבאנו את עצמנו למצב של מחלה קשה, אבל אפשרות אחת זה ניתוח וטיהור ארוך שיביאו להבראה, ואפשרות השנייה זה מוות, שרק סמים של משככי כאבים וכל ההסחות הדעת שמסיחים אותנו מהסוף הזה. אז השאלה באיזה תרחיש אנחנו נבחר? הכל צפוי והרשות נתונה. ואנחנו בעלמא, בית ספר לאנושות, אנחנו בוחרים ומזמינים אתכם להתאמץ בכל הכוח הרוחני והגשמי, בכל ההתכוונות הפנימית שלנו, בכל המעשים שלנו, למען ההתגשמות של התרחיש הראשון, שהוא טיהור למען ריפוי. למען טרנספורמציה ולמען עתיד מלא תקווה עבור האנושות של היום. אז אם אתם שומעים את הקריאה, תצטרפו אלינו. ואני אסיים את ההרצאה הזאת בתפילה. מי ייתן ונרכין את ראשנו, נכרע על ברכנו, ונודה לאלוהים על שלא תמו רחמיו וחסדיו עלינו גם בדין האחרון. מי ייתן, וכפי שהבריאה כולה משרתת ומהללת את מי שברא אותה, כך נהיה גם אנחנו סוף סוף. אמן.